מי איראן לא תוקפת? לא תוקפת את ישראל, לא תוקפת את האמירויות, לא את קטר ולא את סעודיה, תוקפת בבחריין ובכווית. לאורך הלילה, אחרי שהאמריקאים מפרקים שם תשתיות אזרחיות ותשתיות נפט, אני חושב שהאמריקאים מבינים לקח מהסיפור הרוסי, ושאם תהיה חזרה למלחמה, היא תהיה חזרה למלחמה שבעצם גומרת את הכלכלה האיראנית. אם אתם חושבים שטראמפ לא יציב, אז ממשלה אמריקנית בראשות אלכסנדריה אקסיו קורטז, עם ברני סנדרס כשר החוץ, וזורן ממדני על תיק הביטחון, ויש סיכוי לא אפס שזה יקרה, אז מה הפלא שקונים נשק מהודו? מה הפלא שמתחילים לייצר לבד? אלכס קארפ נתן ראיון מאוד חשוב, המנכ"ל המייסד של פלנטיר, וזה פעם ראשונה הוא אומר, גונבים אתכם חבר'ה, כל המודלים האלה של הפרנטיר שהשקיעו במלא כסף ולוקחים לכם טוקנים במלא כסף, גונבים אתכם. תתקינו מודלים סינים. זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש, זה לא יהיה אותו עולם. יונתן, בוקר טוב. בוקר אור. אתה בשוויץ. אני לא סתם בשוויץ. בחגיגות 100. בדיוק. נורבט צימבליסטה הוא הסבא של אשתי. איזה יופי להגיע ל100 ושלחת לנו תמונה. שמע, בחור כוחו במותניו. אתמול אני הייתי בשוק. תמצאת לי את הסוד שלו בבקשה. לשרוד את השואה. אוקיי, זה תמיד כדאי. כשאתה בן 12 ובורח ומציל את המשפחה שלך, ואתה יודע, כל מיני כאלה נפלאות שראויות לסרט, ואז להמשיך בכל הכוח על החיים. איש מדהים, הוא בן 100, אתמול, 3 שעות ארוחת ערב, עם כמה אנשים שאתה יודע, בנים של חברים שלו, כי חברים כבר לא איתנו, שבאו לפה והמשפחה, במקום שהוא מאוד אוהב, בדרום שוויץ, גבול איטליה, זה מקום שהוא גנב את הגבול פה כמה פעמים אחרי השואה, ויש לו כאן זיכרונות, וזה באמת באמת מרשים, מה אני אגיד לך, אנשים... הוא חי בעיר או בכפר? הוא חי חצי שנה מה שהיית קורא לו כפר, וחצי שנה מסתובב בעולם. שאולי זה גם כן איזה חלק מהסוד. מדהים, מדהים. באמת מדהים. איזה יופי. מדהים. אז טוב לראות אותך, אני חזרה בארץ, חזרה במחוזותינו, אז יותר קל, בעצם לי היה מאוד קל בתאילנד, השעון בתאילנד הוא נהדר, כי הוא 4 שעות קדימה. אז אתה קם בזולה ומתחיל לעשות מיילים או תקשורות, וכולם אומרים, בונה, הבחור הזה רציני, 7 בבוקר, הודעות, 8 בבוקר, הוא על זה. איך תסביר להם שאתה כבר אחרי ארוחת בוקר ואחרי טבילה בים. אבל יונתן, אני יודע שזמנך קצוב, ויש לנו, אני מקווה, פודקאסט לתפארת, בזמן שאתם מאזינים, התאריך הוא 10 ביולי, הפרק הוא פרק 63 של הפודקאסט האהוב שלנו, שולחן 4, הפודקאסט שבו אנוכי, גילי בימן, ועמיתי, ידידי, חברי, יונתן אדירי, משוחחים בנחת על עניינים ברומו של עולם, עניינים שסקרנו אותנו, והעניינים שאנחנו אוהבים לדבר עליהם, וחשבנו לשתף את הקומונה באותם דברים. אז בוא באמת נעבור, יונתן, על מה נדבר השבוע. על הפרוש הטיבטי, קודם כל. לא יודע מאיפה שלפתי את זה, יונתן מדבר על איזה, הייתי במשרד וראו עשתה משהו באינסטגרם, הפתיע אותי, כן, אבל אפשר לדבר על הפרוש הטיבטי, אבל נדבר, אני מבין שאנחנו נדבר קצת על מה קורה בשכונה, הבנתי שאתה רוצה לדבר על נאטו, אבל יש לנו גם האייטם הראשון שלנו, הוא גם קצת על רקע פסגת נאטו, וכבר כמה שנים המחויבות של מדינות אירופה להגביר את ההשקעות שלהם בביטחון, ביחד עם אולי הכתף האמריקאית הקרה, אחרי שאירופה סרבה לתמוך במאמצי הצבא האמריקאי באיראן, קמה לה ועולה שחקנית חדשה בשוק מחירות הנשק. הודו הופכת מיבואנית נשק ליצואנית של מערכות נשק, והבוסט לתעשייה המקומית הוא לא רק הזדמנות מול אירופה, אלא בעיקר הסכסוך עם פקיסטן והאיום ההולך וגדל של סין, שזה גם יהיה איזשהו טרנד לאורך הפודקאסט שאנחנו נדבר היום. וחמושים בהבנת האיום הסיני על הודו, נדבר באייטם השני על למה הסכם קטן שסין עושה עם איי שלמה,
מדינה עם 840,000 תושבים שדוברים יותר מ100 שפות, מעיף לאוסטרליה את הסכך וגורם לראשי המדינה לצאת לסיבוב באזור ולכרות בריתות, השקעה, תמיכה, חימוש עם כל המדינות מסביב, ואפילו ללחוץ על איי שלמה להתהפך מהסיכומים שהיו להם עם סין. ואם כבר רוחות מלחמה, בוא נדבר היום גם על עניין שאני מאוד מתעניין לשמוע את דעתך, עניין שמכתיב את תורת הלחימה המודרנית, לא פחות. כי את מה שרוסיה למדה באוקראינה, ושארצות הברית למדה באיראן באיזושהי רמה, מתחילות להטמיע מדינות ברחבי העולם. הרחפנים השטיחו את פירמידת המלחמה. אם פעם צבא גדול של מדינה עשירה יכל לכבוש שטח יריב, היום לגודל הצבא ולאושר המדינה ששולחת אותו, יש הרבה פחות משמעות לוודאות תוצאות הקרב. אני לא רוצה לדבר באייטם על מי קונה רחפנים ולאן זה הולך, אלא לנסות לחקור איתך מה זה בעצם עושה לכמות הקונפליקטים בעולם. האם אנחנו עומדים להיות עדים ליותר מלחמות, או שאולי הרחפנים עם טכנולוגיה מאזנת, שדווקא מקטינה את הנטייה של מדינות גדולות להיות אגרסיביות כלפי שכנותיהן. נפתח את זה, נדבר על זה, ונסיים באירוע שמועה, לא ברור, במבט ראשון. אחרי שמטה של מרק צוקרברג, לוקחת את כל רווחיה, ואת כל הקאפקס שלה, ומשקיעה מעל 270 מיליארד דולר בשלוש שנים, 270 מיליארד בשלוש שנים בחוות שרתים, כדי לתמוך באסטרטגיית ה-AI המוצהרת של מטה, והנה רק לפני שבוע נודע שמטה תזכיר חלק מחוות השרתים הדנדשות שלה ללקוחות חיצוניים. ננסה להבין האם צוקרברג מבין שאולי בנה יותר מדי כוח מחשוב, ועכשיו הוא רוצה להזכיר אותו. אולי הוא מבין שמטה וה-AI שלה, למה? הפסידו בקרב על הבכורה, ואם כבר OpenAI ואנתרופיק עקפו אותו בסיבוב, אולי לפחות יעשה מהם כמה לירות כפיצוי. אבל השאלה המסקרנת היא, האם בעידן ה-AI התשתית הופכת להיות יותר חשובה מהמוצר עצמו? אני חושב שזה חשוב לאיך אנחנו מעריכים גם את OpenAI ואנתרופיק לפני ההנפקה הצפויה שלהם. אז בוא נעשה פרסומת, יונתן, בוא נדבר על מה קצת קורה בשכונה, ואז ניגש לאייטמים העסיסיים שלנו. הפודקאסט שלנו מוגש לכם בחסות cover.co.il. cover הוא שירות שמתחבר לדאטאבייס המדינתי של חברות הביטוח, שנקרא הר הביטוח, שולף משם את הנתונים שלכם ומציג לכם אותם בפורמט ברור לקריאה ופשוט להבנה. cover עוזר לכם להבין כמה חסכתם וכמה אתם משלמים. אז בשבוע שעבר הייתה איתנו אפרת, שסיפרה איך העלתה את גובה כיסוי ביטוחי החיים שלה ב-35%, והורידה את התשלום החודשי ביותר מחצי. אפרת בחורה טובת לב ונחמדה, היא עברה סוכן דרך cover ולקחה את זה בסבבה. האמת היא שהיא הייתה במסגרת של ביטוח מנהלים. אתם זוכרים את המושג הזה? אז היום בגדול, אל תתפסו אותי במילה או שתבדקו בקאבר, אבל בגדול כבר לא עושים ביטוחי מנהלים. כי דמי הניהול גבוהים ורוב היתרונות שהיו גלומים בביטוח הזה עד 2013 כבר לא רלוונטיים היום, מוצרי הפנסיה השתכללו מאוד. אבל תבינו, וזה לב העניין, וכולנו מכירים את זה, סוכן הביטוח של פעם היו לו שני תפקידים, מחתים אותך על הפוליסה ועונה לך כשאתה מתקשר, זהו. לא היה לו אינטרס לתת את הסקירה התקופתית על התיק, להתעדכן בשינויים שחלו בצרכים שלכם, או להיכנס לפינה ולחסוך לכם כסף כי אפשר. או להגיד לכם, חבר'ה, אתם במסלול של ביטוח מנהלים, ואין בזה תועלת עבורכם כיום. cover נותן דירוג והמלצות שיפור לכל פורטפוליו הביטוח והחיסכון שלכם. אז אגב, אחרי שבוע שעבר, סניר כותב לנו, גילי הגבר, ביקשת עדכון ממי שגילה כסף מתחת לבלטה, גיליתי 50K בזכות החסות שלכם של cover, חיבוק. על החיבוק בחזרה. 50,000 שקל. סניר, 50,000 שקל. וואו. ומיכאל כותב, מעבר לזה שהשתמשתי כעת בשירות של cover, הוא היה לזה הודעה מקודם, גם חסכתי כסף, גם היה כיף, אחלה שירות, תודה על ההמלצה. אז תודה לשניכם, תודה לכם המאזינים על ההקשבה, וכדברי המשורר הדגול פלד,
אומרים שכסף לא גדל על העצים, לכן אני לא משקה את העציצים. פלד צודק, פלד צודק. חבר'ה, זה לא פרויקט, זה לא מפעל חיים. תיכנסו לקאבר, או שתורידו את האפליקציה, תבדקו את מצב הביטוחים שלכם. אם הכל טוב, הרווחתם שקט. אם אפשר לשפר, איזה כיף שגיליתם, הרווחתם שקט, הרווחתם כסף, זה יכול להיות הרבה כסף. תודה על ההאזנה, תודה לקאבר.co.il. יונתן, הייתה ועידת נאטו, לא עקבתי על הביטס אנד בייטס, אבל עשה לי רושם שכולם יצאו עם ההצהרות, כן, לא? יש לי איזה משהו רגע להתחיל איתו. השבוע, באופן חריג, פגשתי די הרבה אנשים שמקשיבים לנו. חלקם פגשתי בזמן האזנה פעילה. כאילו, נגיד, פותחים את החלון בצומת ועושים לי. והביטוי שמשתמשים בו הרבה פעמים זה friend of the pod. זה הפך להיות כאילו זה. אז אני רוצה להגיד לכולם, לכל המאזינים והאוהבים, שגם ה-pod is your friend. זה מערכת יחסים הדדית. כאילו, to all the friends of the pod is your friend. אני כאילו, זה מדהים לגלות את הקהילה הזאת הולכת וגדלה. זה סתם רגע... דפנטלי כיף, כן. תשמע, יש לי כמה דברים. האחד, וניגע בזה באייטם של הרחפנים, רוסיה במצוקה, דיברנו על זה לפני שבועיים, אני חושב שהבן אדם מתקרב עם הגב לקיר, אתמול הודיע שהוא מצמצם גם תזקיקי דיזל במדינה, זאת אומרת, מצמצם צריכה, תורים מאוד מאוד ארוכים, תקיפות באומסק, שזה מתקני זיקוק נפט בתוך רוסיה, בעומק רוסיה, ואני חושב שהאמירה הכי מעניינת בנאטו הייתה האמירה שהיא בכלל לא של המנהיגים, אלא של לינדזי גרהם, הסנטור לינדזי גרהם, שהיה בוועידה, שהוא ידוע כמין כזה mouthpiece של טראמפ, לעניינים שהוא לא יכול להגיד בעצמו. הוא אמר 3 דברים. אחד, הפגיעות של אוקראינה בלב רוסיה, בתשתיות, ב6-8 שבועות האחרונים, הם דבר מאוד מאוד משמעותי. ארצות הברית עכשיו מתירה לאוקראינה בפעם הראשונה לייצר נשק אמריקאי על אדמתה, שזה רק אומר לך, כאילו אמריקה מבינה מי הולך לנצח פה, או משהו בסגנון, זה בעיניי הצהרה אחת מאוד חשובה. השנייה הייתה ביחס לסוריה, לא יודע אם ראית, ג'ולני, בשולי הפגישה בא לפגוש את טראמפ, הייתה שם פגישה מאוד מאוד מעניינת, ולינדזי גרהם אומר, אנחנו חייבים לתת לסוריה את ההזדמנות, אמריקה מורידה את הסנקציות על סוריה בשבועיים הקרובים. הנשיא מקרון היה בדמשק השבוע, לפני ועידת נאטו, חטף 2 פיצוצים של מכוניות תופת, ממש ברמת ה-500 מטר מהמקום שבו הם נפגשו, והמשיך את הפגישה כדי לסמן, כאילו, אני רוצה לעבוד עם האיש החזק פה, ואני לא מפחד. ואמר לינדזי גרהם גם, אני מבין למה ישראל מודאגת, אבל צריך לתת לסוריה את ההזדמנות שלה. למה אתה מודאג, יונתן? זה מדאיג אותך? כן. אוקיי. מה זה מדאיג אותי? לא מדאיג אותי השער עצמו, מדאיג אותי שכאילו, אני אגיד את זה רגע, זה גם קשור לרוסיה. איך אנחנו כקהילה בינלאומית, כחברה, כאילו, איפה אנחנו מותחים קו ואיפה לא. הרי זה בן אדם שהרג אנשים בידיים, זה טרוריסט כאילו אל-קאידה על מלא, עם כל האידיאולוגיה וכל הדברים. עכשיו, הסיכוי שהוא עשה רפורמה, הוא, אתה יודע, בנבחי הנפש שלו, הוא לא גבוה. ולכן כשרצים פנימה כל כך מהר, ודבר שני, אני, כאילו, כמו שדיברנו בזה הקודמים, הוא בסוף פרוקסי טורקי, מה שאנחנו נדבר עליו על איי שלמה, לישראל יש את זה מעבר לגבול, כשיש מעצמה שמצהירה שהיא רוצה להתחכך בה גם, לא סתם. ורק לסיים, באמירה השלישית, הוא דיבר בצורה מאוד חיובית, והוא היה תמיד הסמן הימני, על הקיפול של הסנקציות מה-F-35 לטורקיה. והוא סנאטור מאוד מאוד בכיר, וצריך את הסנאט בשביל זה. אז אני חושב שבצר הישראלי, היו שם כמה הצהרות מאוד מאוד מאתגרות, מאוד מאוד מאתגרות עבורנו, מאוד מאוד מתיישר עם האסטרטגיה האמריקאית, שלא יהיה הגמון באזור. אגב, אחד הדברים המעניינים לראות אצל הטורקים שירחו את הפסגה, זה איך הם חושבים על הטקס. אתה ראית את זה? היה טקס, הם כאילו עשו טקס אוטומני בכניסה, עם הצדעות כאלה, עם מדים ישנים של אימפריה האוטומנית וכל מיני כאלו. מי שהרגיש הכי לא בנוח היה כמובן ראש ממשלת יוון, מיצוטקיס, שאמר, אני חושב ש-F-35 לטורקיה
זה רעיון רע. אני עושה כמובן פרפרזה, כן? זה מעניין אותי איך השכנים שלנו יודעים לחשוב על כל הדברים הקטנים האלה. לא יודע אם ראית את ההלוויה של חמינאי, כל משלחת שבאה צולמה, נגיד המשלחת של חמאס, המשלחת של סעודיה, של סגן שר החוץ וזה, ולכל אחד הם שמו פסוק מהקוראן, הקרינו כזה על הרצפה פסוק מהקוראן, שכאילו מתאים למה הם חושבים על המדינה הזאת. אז נגיד, הגיע הנציג של חיזבאללה, זה היה כזה סורה מהקוראן, ללוחמים הזה הנפש, אז היה כזה, כשהגיעו הסעודים, היה משהו בסגנון של, לא זוכר בדיוק תמיד, משהו כמו דו-פרצופיות, כאילו, האלה הנאמנים והאלה שלא, וכן הלאה. אז קוראים איזה דברים סמרטוט הבן סלמן הזה. כן, כן, ואולי לסיים באמירה אחת, אתה יודע, אחרי 48 שעות של חיכוכים האמריקאים איראנים, ארצות הברית מודיעה ביום שלישי שהיא מבטלת את הווייבר על מחירת נפט איראני, מחזירה בעצם את הסנקציה. יכול להיות שזה יעבור מחר, אבל למאזינים שלנו חשוב להבין שכשאתה לוקח סנקציות אמריקאיות ומרים אותן, במהלך 60 יום של משא ומתן, זה לא שברגע שהרמת, כל הבנקים מוכנים לעשות עסקים. הם כולם על הגדר, רוצים לבדוק אם זה שעכשיו הרימו את זה, שכאילו החזירו את זה, זה מצוין, גם אם יעבירו את זה מחר, כי החוסר ודאות הזאת מול גופים פיננסיים זה דבר מאוד מעניין. ושים לב לנקודה האחרונה, את מי איראן לא תוקפת. לא תוקפת את ישראל, לא תוקפת את האמירויות, לא את קטר ולא את סעודיה, תוקפת בבחריין ובכווית. לאורך הלילה, אחרי שהאמריקאים מפרקים שם תשתיות אזרחיות ותשתיות נפט, אני חושב שהאמריקאים מבינים לקח מהסיפור הרוסי, ושאם תהיה חזרה למלחמה, היא תהיה חזרה למלחמה שבעצם גומרת את הכלכלה האיראנית. שזה דבר שאמרו, בוא נימנע מזה. שזה הנפט. כן, כדי שאיראן תוכל לצמוח, האוקראינים לא מעניין אותם שרוסיה תוכל לצמוח. כן. הם מפרקים להם את התשתית האזרחית, את תשתית האנרגיה. מעניין. הם אומרים, אני חייב שהמלחמה הזאת תיגמר. לא מעניין אותי מה יהיה ביום שאחרי. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר. כי האוקראינים בעצם אומרים, כשהרוסי אין לו דלק לנסוע, בדיוק. עכשיו מתחיל הלחץ. בדיוק. ואמרתי לך, אני חושב שהלחץ על מוסקבה, על הממשל במוסקבה, גבוה מהלחץ על המשטר בטהרן. נכון. וזה בעיניי, כמובן אי אפשר לעשות אדוקציה לדבר אחד, בעיניי זו תוצאה ישירה של הנכונות של האוקראינים, גם טכנולוגית ולהגיע ולפגוע, כן, זה סיפור בפני עצמו, נדבר עליו, אבל לפגוע בתשתיות אזרחיות, ובקצה של הדבר הזה תחשוב על העולם. משום מה בעולם זה לא מפריע לאף אחד שמפרקים תשתית אזרחית של רוסים, שאין להם עכשיו דלק ואין להם גישה לכל מיני מוצרי בסיס, כן? אבל זה מאוד מאוד מפריע אם עושים את זה באיראן או בלבנון או במדינות כאלה. זאת אומרת, איכשהו רוסיה הפכה להיות מקום כזה שאפשר לעשות בו גם פשעים נגד האנושות, גם לפגוע באזרחים שלו. הרוויחה את זה ביושר. לא, גם האיראנים אמורים היו להרוויח את זה ביושר, וגם חמאס אמור היה להרוויח את זה ביושר, וגם חיזבאללה אמור היה להרוויח את זה ביושר. אז מעניין לראות על מי איראן יורה ומי לא, ואני חושב שיש פה איזה רמז, שאם ארצות הברית תחזור על לחימה, היא תעבוד כמו האוקראינים ברוסיה, ולא כמו שעשינו בדוגמאות שאתה נותן, באיראן, בחיזבאללה ובחמאס, הם הצליחו בחוכמה לפתח נרטיב שהעם מתנגד לאלה שרודים בו. וברוסיה, גייז, למרות למה שלא תגיד שהרוסים מתנגדים לזה שרודה בהם, מה, בגלל שיש כאילו בחירות, אבל אני חושב שהכל בעצם, ההבדל הגדול היה שאתה רואה את טראמפ יושב עם זלנסקי, אומר לו שפוטין הסכים שזלנסקי יבוא למוסקבה, וזלנסקי אומר לטראמפ, אני לא יגיע, הבנתי שמסוכן שם, יש הרבה רחפנים באוויר. אז תראה איזה מהפכה עשינו שזלנסקי יושב עם טראמפ ומסתלבטים על פוטין. ותחשוב... צוחקים עליו, כן. ותשמע, זו נקודה מאוד חשובה, גם לנו כישראלים, שנורא נבהלנו טראמפ התהפך עלינו וזה, כאילו, תחשוב שהוא אירח את זלנסקי לפני שנה, שהוא השפיל אותו. נכון. השפיל אותו בבית הלבן בשידור חי, וכולם אמרו, זהו, נגמר הסיפור של זלנסקי, הוא מת, אוקראינה מתה. אתמול הקנצלר מרץ דיבר פתוח ואמר, ככה טראמפ עובד, הוא משפיל כל הזמן. ואז הוא... והוא גם אוהב ווינרים, יונתן. בדיוק. הוא אוהב ווינרים. לכן אני חושב שעוד נכונו לנו עלילות גם באזור שלנו. מעניין. ואם, אני לא יודע, אני לא בטוח שיהיה חזרה לתקיפות, גם כי האמריקאים בסוף עסוקים בבחירות האמצע וכן הלאה, אבל אם יהיו, לדעתי, החסם הזה שהיה לתשתיות האזרחיות באיראן, הוא הוסר, בעיקר בזכות האוקראינים. מעניין מאוד, מעניין.
יונתן, במשך עשרות שנים, הודו הייתה יבואנית הנשק הגדולה בעולם. היא ייבאה בעיקר נשק מרוסיה, אבל בשנים האחרונות הממשלה של נרנדרה מודי קיבלה החלטה להפוך את הודו דווקא ליצואנית נטו של נשק, ובוא נסתכל רגע על כמה מהעסקאות שהודו מבצעת, מאוד מעניין, והמון חיבורים לפודקאסטים קודמים שעשינו. אז וייטנאם, מיודעתנו, הודו מוכרת לווייטנאם טילי ברמוס. אלה טילי שיוט אלכוהוליים, וזו העסקה הביטחונית הכי גדולה בהיסטוריה של הודו. הברמוס זה בעצם מערכת להגנת חופים, ומבט קצר על המפה, מראה שלווייטנאם יש חוף, יש המון חוף, 3,300 קילומטר של חוף, ועוד 3,000 איים שיש לווייטנאם. והמערכת להגנת חוף זה בעצם מערכת שנועדה למנוע מספינות אויב להתקרב לחוף. זה מערכת של מסעיות ניידות שיש עליהם משגרי טילים ומקם שמגלה ספינות במרחקים של מאות קילומטרים. ואם אתם תוהים, מי עשויה לשלוח ספינות לעבר חופי וייטנאם? הרי שזו אותה מדינה שכבר נלחמה עם וייטנאם בשנות ה-80, סין כמובן, אבל ההתחמשות אגב הווייטנאמית היא מאוד ספציפית. סין כבשה מווייטנאם את איי פרסל ב-1974, וייטנאם וסין מסוכסכות גם באיי ספרטלי, שזה סכסוך יותר רציני, יש שם יותר מ-100 איים ואטולים, חלק מהאיים בשליטת סין, חלק בשליטת וייטנאם, חלק של הפיליפינים, בקיצור חגיגה. אגב, זאת קבוצת האיים שבהם סין הפכה שונית אלמוגים לאי שהוא בסך הכל מסלול המראה, הם הביאו בטון מבחוץ, שפכו, זה מסלול המראה באורך 3 קילומטר, ושונית לידה הפכה לבסיס צבאי. והסכסוכים שם בגדול זה סביב זכויות דייג, אם אני מבין נכון, יש הבנה שאולי יש שם מרבצי גז טבעי, אבל מה שאני בא לומר זה שאף אחד לא יאשים את וייטנאם ב-too much פרנויה, אם היא ממקמת איזה סוללת טילי חוף על חלק מהאיים שלה, כדי שלא תקום בבוקר ותגלה שצבא סין כבר השתלט עליו. אגב, כיסינו בהרחבה את וייטנאם בפודקאסט 58 למי שמעוניין, אבל אנחנו עוסקים כאן בהודו, והודו תגבה מווייטנאם קרוב ל$800 מיליון עבור תענוג טילי הברמוס. אני רק אסיים עוד אנקדוטה לפני שתייעץ איתך יונתן, כי אם כבר אנחנו עושים מראה מקום לפודקאסטים קודמים, אז זוכרים שדיברנו על מיצרי מלאקה בפרק 52, ודיברנו על האסטרטגיה האינדונזית של לסחור עם סין, אבל לקנות נשק מארצות הברית. אז גם אינדונזיה מצטרפת לווייטנאם, וגם קונה טילי ברמוס, שוב, חוף ים, כן? טילי חוף אל הים, וגם כאן האויב התיאורטי הוא חיל הים הסיני, יונתן. מי שעוד קנתה ברמוס לפני כמה שבועות במהלך מפתיע זה איחוד האמירויות. נכון. עסקה מאוד מאוד מעניינת. אגב, לנו מאוד ברור למה היא צריכה את הטילים האלה שם במפרט. כן. וגם בפוג'יירה, כלומר גם בכניסה לנמל. זה טילים שגם קשה מאוד ליירט. תחשוב, אתה זוכר את הטיל, מה שנקרא בשפה הצבאית, טחי, טיל חוף ים סיני, כן. יחונט, שפגע באחיכנית. נכון, אבל החיכנית חיבתה את הרדאר. נכון, אז הם קוראים לזה לוחך גלים, כאילו טיל שממש טס על קו המים, וברגע האחרון מייצר את התפנית ופוגע. שמע, אני חושב שאתה מדבר על כמה דברים מאוד משמעותיים. אחד, באסיה פסיפיק, יש אירוע עם האמנה שקוראים לה אנקלוס, אמנת האום ל-Law of the Seas, the UN Convention for the Law of the Seas, שיש בה איזו הגדרה כזאת שאומרת, יש לך מים כלכליים ומים טריטוריאליים, הזכויות שלך במים כאלה ובאלה הם כאלה, ואלה המרווחים. עכשיו, למה יש מלחמה? זה גם הטורקים שלא מכירים באנקלוס, אגב. מדינה אחת המדינות היחידות בעולם שלא מכירה. כי אם היו מכירים בה, אז זה אומר שזה מצמצם להם את שטח המים הטריטוריאליים שהם טוענים שהוא שלהם, מה שנקרא, הזכויות ההיסטוריות שלהם. אבל זה אומר, איפה שנגמר המדף היבשתי, משם אתה מתחיל לספור. אז אם יש לך אטול כזה, אתה יודע, נגיד, סתם דוגמה, נגיד, תחשוב על ישראל, חופי נהריה, אוקיי? ואז נגיד, אם איזה 10 מייל מערבה היה איזה אי קטן, או היית בונה אותו, והיית מקבל הכרה שהוא שלך, אז אתה מתחיל לספור עוד 10 קילומטר, ואז אם יש לך עוד מרבצי גז, אז השאלה מאיפה מתחילים לספור. לא חושב שזה רעיון רע, כן.
אז כן, אז הסיפור שם בפיליפינים ובים סין, בים סין, יש סיפור מאוד מעניין עם זה שממש מביאים חול ובונים איים הסינים. כן. חיכוך סופר מעניין, ולכן באמת יש עניין בזה. בשבילי שני נקודות מעניינות בעניין של הנשק, לא רק הודו, אלא כל מיני מדינות, תראה, קודם כל התעשייה הזאת הולכת לצמוח בצורה מאוד משמעותית. עוד, אני מקווה, עד סוף השנה, אם הכל יעבוד, ואם הארגוני עובדים, ועדי העובדים יאפשרו את זה, והדינמיקה של רשות החברות הממשלתיות, אנחנו נראה הנפקה של תעשייה אווירית ושל רפאל. ומה שאתה תראה שם זה הזמנות פר קפיטה, שהן גדולות יותר מכל מקום בעולם. כן. כאילו, אפילו אם תסתכל על אלביט, שהייתה מניה, שנה שעברה, אחת המניות הכי חזקות בוול סטריט, חברה יותר מכפילה את עצמה, החברה הישראלית היחידה, זה החשיפה היחידה לדיפנס טק ישראלי בשוק הציבורי, בכזה סדר גודל. אז כל תעשיית הדיפנס טק די מתפוצצת, והמדינה הכי מעניינת בעיניי, זה הודו שעברה לנט אקספורטר, שזה מאוד הגיוני, ואגב, זה גם, אולי עוד זווית להודו, זה כבר לא דברים פלטפורמות בסיסיות, גילי, זה הקצה. טיל שיוט חוף ים, אתה יודע, זה כבר פלטפורמה, תסתכל על טכנולוגיות של למשל חלל, הודו משגרת לחלל. הודו השבוע קיבלה החלטה שהיא, בעקבות אירועי הורמוז, מאמרת דאבל דאון אמיתי על אנרגיה גרעינית, שהיא יודעת גם לתפעל בעצמה, היא לא חתומה על ה-NPT, גילי, היא לא חתומה על האמנה נגד הפצה, וכן, האמריקאים הסכימו שהיא תקבל עופרות אורניום מאוסטרליה, לטובת האנרגיה החשמלית, זאת אומרת, הודו עוברת תהליך סופר סופר מעניין, והמדינה בעיניי הכי מעניינת בעולמות האלה, שווה לשים אליה לב, זה שוודיה. יצואנית הנשק, מקום 3 או 4 או 5, תלוי בשנה, הכי גדולה בעולם פר קפיטה תושבים. סאב, שפעם הייתה עושה מכוניות וכבר לא עושה, מייצרת מנועים ומטוסי קרב מדהימים, הגריפן, שהוא נחשב אחד המטוסי קרב, מה שנקרא בוטיק, באמת הכי מתקדמים בעולם. אוניות ללא, כלי שייט ללא משית, טכנולוגיות צבאיות משוגעות, ואנחנו חושבים על השוודים, אתה יודע, הנחמדים והחביבים, הם מעצמת נשק. ממש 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 כן, גדולה. בגלל שהם מסורתית מעצמת ברזל ופלדה. אגב, אתה יודע שהברמוס הוא שיתוף פעולה הודי-רוסי. אתה יודע מה פירוש השם? אני יודע לחלק הראשון, שזה קשור יש להם כאילו כמו ברמינים, יש להם כאילו את ה... כאילו, בעקיפין, לא, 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 חצי נקודה. זה קרוי על שילוב של שני נהרות. הברמפוטרה ההודי, ונהר המוסקבה הרוסי. ברמוס, אז זה שיתוף פעולה שלהם. אבל אתה רוסיה מחבר לי... מרוויחה כסף. רוסיה מרוויחה כסף. ודרך אגב, גם ישראל, אבל לא על הברמוס. אז מה שאמרת על הודו, זה משהו שגם דיברנו עליו, והוא מאוד רלוונטי לקונטקסט הישראלי. קודם כל, נרנדרו מודי, בכניסתו לתפקיד, משיק את תוכנית Make in India. הגיוני, יש לו כוח אדם אינסופי, יש לו משאבים, יש לו אנשים, והוא רוצה שיהיה ייצור מקומי. ובדיוק ככה הוא מתנהג עם ישראל. מערכות ההגנה האווירית שלנו, טילי ברק, מיוצרים גם בהודו. קבוצת אדני גרופ, ההודית, מייצרת בהודו רחפני הרמס, בשיתוף ידע של אלביט שלנו. אגב, אותה קבוצת אדני מייצרת גם נשק קל, בשיתוף התעשייה הצבאית, soon to be מונפקת. רובי תבור, רובי הגליל אייס, לא ידעתי שזה קיים, יש גרסה מתקדמת של הגליל שלנו, כן, הגליל אייס, מיוצר ונמכר על ידי אדני גרופ, מקלע נגב 556 מיוצר בהודו, ואפילו אקדחי מצדה מייצרים בהודו. אבל תראה, יש פה עוד עניין שהייתי רוצה לגעת בו, והודו מנצלת את העובדה שקודם כל היא מוכרת גם לאמירויות, כמו שאמרת, גם לתאילנד, דרום אפריקה, ברזיל, אבל נראה לי שמצד אחד המדינות באזור חוששות משאיפות התפשטות מוכרזות אגרסיביות של סין, אבל אם אפשר דיבור קטן בצד, נראה לי שהן גם פחות מתלהבות להטיל יעוון, וזה מתחבר לפרק הקודם, על טכנולוגיה צבאית אמריקאית בלבד. כי אם אתם חושבים שטראמפ לא יציב, אז ממשלה אמריקנית בראשות אלכסנדריה אקסיו קורטז, עם ברני סנדרס כשר החוץ וזורן ממדני על תיק הביטחון, ויש סיכוי לא אפס שזה יקרה, אז מה הפלא שקונים נשק מהודו? מה הפלא שמתחילים לייצר לבד? יש גל, אנחנו לא ניכנס לזה, אמריקאי,
שוואלה, לא רוצה יותר שום התערבות חיצונית עם אף אחד, ורוצה להוריד את הסטטוס הזה של הגנרל של העולם. אבל כן, המודל הזה הוא פנטסטי, כי הוא באמת מביא את החוזקות של הודו, את התעשייה האדירה ואת הכוח אדם מיומן. אגב, שחקני ידע, כמו ישראל, כמו איירבס, כמו דסולט סיסטמס הצרפתית, חברות שיש להן טכנולוגיה ווינרית, מקבלות בברכה את היכולת לעבוד עם מדינה שחייבים גם להגיד, אין לה קונפליקט דתי או מוסרי או גבולי, ויונתן, אני מאוד אוהב, אתה מהפודקאסט הראשון אומר, הודו ועד כוש, הודו ועד כוש. אחד העניינים עם הודו, זה שהיא לא מעורבת רגשית בביצה שלנו. היא לא עשתה לפה רכבת אווירית ב-1967, והיא לא עשתה אמברגו נשק ב-1948, ואין לה תוכנית קלינטון, ואף אחד לא מאשים אותה שהיא צירת הגבול לא נכון, היא לא אשמה בכלום. כל מה שהיא רוצה זה לעשות עסקים, ולכן זה על אחת כמה וכמה. אבל נסכם את הנקודה, יונתן, ב-2014 הודו מייצאת נשק ב$300 מיליון, 12 שנים אחר כך זה כבר 3 מיליארד, כנראה שוב שחלק מזה מגיע גם לתעשייה הביטחונית שלנו, כל הכבוד ושפו, אגב תעשיות ביטחוניות, ישראל מייצאת ב$19 מיליארד בשנה, טוב בכל זאת הודו מדינה קטנה. כן. רגע, אבל אולי עוד מילה, גילי. ודאי, ודאי, אני חושב, אני לא יודע, אתה גם חווית את זה עכשיו שהיית בתאילנד, אני לא יודע אם אסיה רואה בסין, מדינה שיש לה מגמת התפשטות, או שמדינה שרוצה להיות הגמון. זה שני דברים שונים, כאילו, אני לא חושב שיש חשש במרחב של סין, שהיא כאילו תשתלט, שהיא רוצה לקחת ממך שטח. יש חשש שהיא רוצה לשלוט בך, לא באמצעות שטח. חד משמעי. התאילנדי הממוצע יגיד לך, הוא מעריץ את סין, בגלל הערים שלה והמבנים שלה, והוא לא אוהב את הסינים. אבל הוא מבין שזאת המטריה. אז אני חושב שנקודה שנייה על Made in India, השבוע קנדה חתמה על חוזה של 12 צוללות בטיסנקרופ בגרמניה. הודו לפני חצי שנה חתמה על חוזה דומה ל6 כלים. לישראל יש צוללות של טיסנקרופ. הודו דורשת וקיבלה שטיסנקרופ תייצר את הסוללות בהודו. זאת אומרת, הודו אומרת, עוד עשור אני רוצה גם להיות במצב שאני יודעת לייצר צוללות היי-אנד. כלומר, תחשוב על זה בשני צירים. היא גם גדלה והיא גם עולה בשרשרת הערך. היא דואגת לזה שהחוזים שלה ימקמו אותה בקצה הזה, ואולי נקודה אחרונה ספציפית על נשקים, שני דברים שחשוב שאנשים יכירו, שהם לא כל כך פשוטים. אחד, כשאתה מגוון שרשרות הספקה של נשק, אתה גם צריך לגוון שרשרות הספקה של חלקי חילוף, ושל תשתית ושל החזקה, זה מאוד מאוד מסובך. לכן יש פה יתרון שכאילו אמריקאים, כשהם בפנים, אז אתה קונה דברים שהם בתוך שרשרת הערך האמריקאי. כשאתה רוצה להביא מטוס קוריאני לאימונים, נגיד כשאני הייתי בשירות המדינה, היה דילמה אם לקנות מטוסי אימון לחיל האוויר קוריאנים או איטלקיים. איטלקיים, נכון. בדיוק, וזה עולם שלם של כאילו, יכול להיות שאתה קונה אותו בחצי מחיר, והוא אפילו מוצר יותר טוב. אבל בגלל שהדברים האלה יש depreciation של 30 שנה, אז אחרי שנה 12 זה נהיה פי מיליון יותר יקר. לקחו את האיטלקים, נכון? כן. אז רק שנבין שכאילו כשאתה קונה ברמוס ולא, אני יודע מה, טומהוק, אז כאילו אתה לא יכול לקנות ברמוס מזה, את ההגנה האווירית ההוא וכל מיני כאלו. אז זה רגע, אני חושב, חשוב להבין. והנקודה האחרונה, בנשק יש שתי סוגיות מאוד משמעותיות. מה שנקרא end use ו-end user. בכל עסקת נשק, אני נגיד מוכר לך ברמוס, בעסקה, בחוזה כתוב, אסור לך להשתמש בנשק הזה, בזירה א', ב' וג' ועל מטרות ד', ה' וו'. ממש, זה חייב להיות חתום בחוזה. וכשאתה מוכר אותו אחר כך, אתה יודע, לפעמים היה לך נגיד פלטפורמה 20 שנה, אחר כך אתה מוכר אותה. כמו שמכרנו כפיר לקולומביה. בדיוק. אז יש גם שאלות של כאילו, מי המשתמש האחרון, למי אתה יכול למכור, למי אתה רשאי למכור. אז זה עולם מאוד מאוד מסובך. זאת אומרת, ברגע שמחר, אני חושב שחשוב שנבין כשמישהו קונה ברמוס ומקבל, זה אחיזה הודית שיש לה עכשיו, נכון. כאילו, הרבה שנים, זה לא העסקה שווה, נגיד $500 מיליון, וסיימנו, אלא עכשיו, מכרתי לך ברמוס, עכשיו סיכמנו end user, יופי, עכשיו אני יכול למכור לך מקם לחוף. אחר כך אני יכול למכור לך, לא יודע מה, אתה מבין לאן אני הולך עם זה. בטח, תכף נדבר על אוסטרליה והעסקת הצוללות,
של הסכום מיליארדים, שאתם לא תאמינו כמה הם הוציאו, אבל זה כמו שאתה אומר, זה כל הסייקל, עד למהנדסים שילמדו איך מתפעלים את הכור הגרעיני בתוך הצוללת למען השם, כי זה כור גרעיני ייעודי לצוללת. בדיוק, ואז השאלה גם מה הודו מרוויחה מזה, לא רק בצעד המחירה והכנסת מטבע חוץ, אלא זה אלמנטים שאתה, ככה אתה מתקבע במדינות לאורך זמן, למשל ישראל ואזרבייג'אן, דוגמה מדהימה. בניין הכוח האזרי הוא במידה גדולה בניין כוח ישראלי, וזה מייצר מערכות יחסים מאוד מאוד ייחודיות. אגב, שבוע שעבר החלטה מטומטמת של ממשלת ישראל, להכיר ברצח העם הארמני דווקא עכשיו, בגלל שהקן פידן, שר החוץ הטורקי, אמר דברים על ישראל שהם... קטנונים מאוד. לא, אבל איזה נזק זה עושה לך באזרבייג'אן, איזה נזק זה עושה לך בכל מיני מקומות. ומה יצא לך מזה? לא, בדיוק, שאפילו פשיניאן, הנשיא הארמני, אמר, אנחנו כבר לא צריכים את הדברים האלה, אחרי השלום ואחרי זה, זאת אומרת, לא עשית את זה לפני 5 שנים כשהיית צריך לעשות את זה, אז עכשיו אתה עושה את זה גם בתזמון הכי גרוע, וגם משלם מחירים אצל השחקנים שהם קריטיים לך. אזרבייג'אן היא שותף אדיר של ישראל, אז נשק הוא לא רק מכרתי וזה עסקה, זה אירוע רב שנתי עם המון המון משמעויות, ואני חושב שאתה מזהה נכון, שזה אחד מהווקטורים המשמעותיים של הודו, לא רק למכור ולגדל ייצוא, אלא לבנות מערכות יחסים ארוכות טווח עם מדינות ועם אזורים, עם טריטוריות שחשובות לה. אני חושב שאפשר לסכם את זה באנלוגיה שכולנו נבין בקלות, זה הקרב על מערכת ההפעלה. אם הצלחת להכניס לצבא וייטנאם אנדרואיד, הוא ישתמש באפליקציות מהפלייסטור, וזה מערכת יחסים שמאוד קשה לפרק אחר כך. דיברנו המון על הודו במובן של הייצוא והאינטרס אולי המסחרי והביטחוני ומערכת הפעלה, אבל כדאי אולי לעצור, אולי לסיום, רק לספר גם למאזינים שלנו, שהודו וסין רבות על ההגמוניה האזורית של אסיה, הם שתי המדינות הכי מאוכלסות בעולם, יש להם גבול משותף של 4,000 קילומטר, גבול אגב שמעולם לא סוכם במיטב המסורת הבריטית, איפה הוא עובר. והודו וסין נלחמו אחת בשנייה, ראש בראש ב-1962, זו טראומה לאומית הודית, כי הסינים קראו אותם. פלשו להודו, אחרי חודש נסוגו על דעת עצמם, אבל לא פינו את כל האזורים, ככה בחרו מה הם מפנים ומה לא. ההודים מאוד לא מרוצים מההפסקת אש החד צדדית הזו, ורק כדי להמחיש כמה הסכסוך הזה עדיין חי, אך זה לא מכבר, ב-2020, בעמק גלואן, יש שם הסכם שהשומרים הם בלי נשק, אבל רק אני מדגים לכם את המתיחות. השומרים הם בלי נשק, והיה איזו הבנה של איזה קולונל הודי, שהסינים היו אמורים לפנות איזה בסיס, הוא הלך עם החיילים, מסתבר שהם לא פינו בסיס, הרוחות התלהטו, הלכו שם מכות רצח עם מקלות, עם אבנים, עם בקבוקים, 20 הודים הרוגים, 8 סינים, הסינים מדווחים הרוגים בצד שלהם, אבל תבינו האמוציות, אוקיי? פשוט, אפילו בלי נשק, הלכו אחד על השני. גילי, אגב, אל תשכח שסין שולטת טופוגרפית על הודו, נכון. במרחב הזה, ויש לה שם פרויקט, אני צריך להעמיק בזה, אולי ננסה על זה אייטם. הכביש לטיבט. זה לא רק כביש, יש שם פרויקט גם של הסטת נהרות. זה פרויקט המים הכי גדול שקורה כרגע בעולם, עם סחרים והסטת נהרות, וכאילו בעצם לאפשר למקורות מים מהרמה הטיבטית, כאילו ללכת מזרחה ולהסיט אותם. יש שם אירוע גדול שהודו מודאגת ממנו ממש, וזה, אולי נעשה על זה אייטם, זה אייטם מעניין. נגענו בזה פעם, אני רושם לי את זה, נגענו לזה פעם בנילוס במצרים, חבר'ה, מים, זה קסיוס בלי, גם של ישראל, אז זוכרים, חיזבאללה שמו איזה משאבת מים על המקורות הבניאס, וחטפו מחיל האוויר שנייה אחר כך. תראה, אז יונתן, אמרנו סין, אמרנו וייטנאם, נגענו פיליפינים, אמרנו אינדונזיה, דיברנו על מיצר מלאקה, ואם לא שמתם לב, אנחנו הולכים ומדרימים, ואוטוטו אנחנו באוסטרליה. והאוסטרלים הם מסורתית מדינה שעסוקה בשלה. תשמע, יצא לי לטייל מלא מקומות, ואם יש דבר אחד שתמיד נכון, כשאתה נכנס לגסטהאוס בגואטמלה, או קולומביה, או כל מקום, תמיד יונתן, תמיד יש שולחן שבוקעים ממנו קולות רמים של צחוק,
והמקור לצחוקים תמיד אוסטרלים. תמיד האוסטרלים שמחים וטובי לב, כי אתה יודע, הם מגיעים מאזור בשכונה שמה שמפריע להם זה החור באוזון. דאון אנדר, כמו שאומר השיר. דאון אנדר, הם כל כך רחוקים מכל אחד, הם צוחקים על הניו זילנדים, הרמה של הבדיחות שלהם אחד על השני, הכל בהומור והכל בטוב לב והכל פנטסטי, אחלה אנשים, אבל גם להם, כמו שנדבר באייטם הזה, יש גבולות. והגבול הוא הסכם תמים לכאורה בין סין לבין איי שלמה. כאמור, מדינה של 800,000 איש, מדינה קטנטונת, התפרסם שלאיי שלמה חתמה על הסכם עם סין, הסכם שפרטיו לא פורסמו רשמית אבל דלפו. וההסכם מאפשר, בהפוך על הפוך, כמו הסינים, לבקשת ממשלת איי שלמה, ההסכם מאפשר לסין להציב כוחות צבא סינים, להכניס ספינות מלחמה סיניות לנמלים, לבצע ביקורים לוגיסטיים של אנשי הצי הסיני, ולהגן על אזרחים, פרויקטים והשקעות של סין באיי שלמה, כי היא כל כך מפחדת מהפלישה של איי פיג'י לתוך השטח שלה. עכשיו, תשמע, לארצות הברית יש את דוקטרינת מונרו, אנחנו מדברים עליה, מכירים אותה, וזה אף אחד לא מתעסק לנו בחצר האחורית. והאוסטרלים לא צריכים דוקטרינה כדי לפעול נגד איום כזה. כי איי שלמה נמצאים בסך הכל 2,000 קילומטר מאוסטרליה. בשכונה הזאת זה טווחים גדולים, אבל זה צמצום טווח לא נורמלי של סין לכיוון אוסטרליה. ורציתי לספר לכם איך אומרים, ההיסטוריה תמיד חוזרת על עצמה, כי כשאתה מדבר על איי שלמה, אתה מזכיר לאוסטרלים את אחד הקרבות הגדולים של מלחמת העולם השנייה, 1942, שזה הקרב של גואדה קנל. גם האמריקאים מכירים אותו עמוק עמוק בתרבות שלהם, ותראו כמה באמת, איך אומרים, history doesn't repeat itself, but it rhymes, ההיסטוריה מתחרזת, ואתם תבינו למה האוסטרלים בפריק אאוט על העניין הזה של איי שלמה. אז אוגוסט 1942, יונתן, האמריקאים מגלים, אנחנו בעיצומה של מלחמת העולם השנייה, האמריקאים מגלים שהיפנים בונים שדה תעופה באי גואדה קנל, שזה אחד האיים של איי שלמה, ושדה תעופה כזה היה מאיים על קווי האספקה בין ארצות הברית לאוסטרליה, וההחלטה הייתה לתפוס אותו מיידית. ואכן, ב7 לאוגוסט נחתו 11,000 חיילי מרינס אמריקאים, הם תפסו את שדה התעופה תוך יום, אבל הם נחתו לתוך מלכודת, לתוך אמבוש, כי מה שהחל כנחיתה מהירה, הפך למאבק נוראי של 6 חודשים בים, ביבשה, באוויר, כי היפנים פינו להם את השדה תעופה, ונסוגו לתוך הג'ונגל, ואז הטרידו אותם נון סטופ. והקרבות ג'ונגל עקובים מדם בגואדה קנל, ודרך אגב, לאורך הקרב כולו, יותר חיילים מתים ממלריה וקדחת, מאשר מכדורים ורימונים. גהנום. 8 קרבות ימיים גדולים, הקרב על האי סאבו, שבו האמריקאים איבדו 4 ספינות בלילה אחד. אגב, אנקדוטה קטנה נוספת, במהלך הקרבות היפנים פיתחו שיטה לתספק את האיים. הם היו שולחים אספקה לילית בספינות מהירות בלילה. וזה זכה לכינוי המפורסם, The Tokyo Express, שזה עד היום ביטוי עולמי שמתאר סוג של דרך בורמה שלנו. מתחת לאף, בלילה, כן. אפילו בבייסבול יש מהלך שנקרא The Tokyo Express, שהפיצ'ר מוסר מהר והקצ'ר זורק מהר ופוסל אותו. וואי, לא שמתי לב איך זה קרה, you're out. גדול. גדול. זה The Tokyo Express, כן. אבל הנקודה היא, שהסוף דרך אגב, 1943 פברואר, היפנים מפנים את כוחותיהם, בחשאי דרך אותו טוקיו אקספרס, מתוך 31,000 חיילים יפנים שנלחמו באי, 24,000 נהרגו, שוב, רובם ממלריה. הנקודה היא, חברים, שגואדה קנל, דרך אגב, בקונטקסט של מלחמת העולם השנייה, גואדה קנל הוכיח שהצבא היפני ניתן לתבוסה. כאן המלחמה מתחילה להתהפך, זה שבר את המיתוס שאי אפשר להביס את היפנים, ואפשר לאמריקאים להמשיך צפונה בשרשרת האיים, עד לטוקיו ויפן עצמה. עשו להם טוקיו אקספרס, אבל הייווי. בקיצור, אז יונתן, הסכם היה, אבל בסיס סיני עדיין אין. אז תספר לי מה אתה מכיר על הפוליטיקה האוסטרלית. אני אגיד לך מה אנחנו רואים. אני חושב שבעולם,
ניקח את זה מלמעלה. הטרנד האמיתי שמניע את זה, זה המעבר מגלובליזציה חזרה לבינלאומיות. אנחנו רואים את זה במתכות נדירות, אנחנו רואים את זה בתלויות כאלה שאנשים לא מוכנים, מדינות לא מוכנות שיהיה, אנחנו רואים את זה עכשיו בכל המסע החוצה מאורמוז. אמרתי, ואני עובד מאחורי זה, אורמוז מהלך טקטי אדיר של איראן, מהלך אסטרטגי שגוי, אתה עכשיו יכול לראות, הסעודים רוצים לעשות צינור דרך סעודיה לסוריה זה וזה, והבגדדים מגייסים עוד כסף לצינור בגדד בצרה עקבה, כאילו, כולם רוצים לגוון, כן? אז יש פה אירוע שאנחנו צריכים לשים לב אליו, שהוא חלק מאירוע יותר גדול של self-reliance. מתחבר גם לאייטם הקודם, גם בנשק. כאילו, יש לזה המון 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 היטלים. אחד ההיטלים זה שמדינות חוזרות למה שהיה נהוג פעם, לכאלה, להשיג לעצמם נקודות אחיזה רחוקות מאיפה שהן גרות, כדי להכפיל את שטח ההשפעה. דוגמה טובה בעידן העתיק, לא העידן העתיק, בעידן, המודרני, זה מדינה שקוראים לה גויאנה הצרפתית. היא יושבת ליד ונצואלה, מדינה שבגדול נועדה להיות אתר השיגור הטילים הצרפתי לחלל, יושבת כמעט על קו המשווה, והיא, אתה יודע, היא נקודת אחיזה צרפתית על אדמת אמריקה הלטינית. יונתן, איי פוקלנד בארגנטינה, כן, שהאנגליה בדיוק. מתעקשת להישאר שם. אז היינו בתהליך שהדבר הזה כאילו הפך להיות לא לגיטימי בגלל הגלובליזציה, ועכשיו יש פטנט חדש, בוא נחזור ל-strongholds כאלה, בצורה תמימה. לא כמו פוקלנד, אלא כי הממשלה ביקשה ממני וזה. איך הסינים עושים את זה? שתי דוגמאות טובות. סרי לנקה, הם מימנו את הנמל, את הבנייה של הנמל הכי גדול בסרי לנקה, בתנאים טורפניים שהיה ברור שבחיים ממשלת סרי לנקה לא תוכל לשלם. ממשלת סרי לנקה באופן טבעי היה דיפולט על החוב, וסין השתלטה על הנמל. עכשיו, האם זה סין השתלטה? לא, זה חברה פרטית במימון ממשלתי סיני, שבעצם המימון הזה אליו הגיע הדיפולט. שאל את פנמה. כן. זה שיטה אחת, זה כנראה גם חלק מהשיטה בסולומון איילנדס ויש שלמה, זה חברות שעושות פיתוח, לכן ההסכם שדיברת עליו, מדבר על הגנה על פעילות כלכלית סינית במרחב, והשיטה השנייה זה השיטה שסין מפעילה בים סין, וטורקיה מפעילה בסומליה, קצת גם בלוב, אני שם boots on the ground, אני מייצר סדר, ואז המדינה עושה איתי הסכם, ואני בונה בתשתיות משמעותיות, זה הבסיס שיגור טילים הטורקי שהולך ונבנה בסומליה. כאילו, זה לא באמת שטורקיה הולכת לשגר לחלל הרי, זה פשוט מרחיב את טווח הטילים שלה. שבוע שעבר הם גם הודיעו על עוד טיל בליסטי מדויק שנקרא טייפן, טורקי, ותחשוב, אם נגיד לטיל יש 500 קילומטר טווח אפקטיבי, אנחנו עושים אותו על אונייה, אתה יכול לראות אותו מטורקיה עצומה, אבל אם אתה יכול גם לראות אותו, לשגר אותו מסומליה, אז בכלל יש לך עוד כזאת, אתה יודע, עוד רדיוס כזה, עוד רדיוס, בדיוק. אז אני חושב שזה בעצם מה שאתה רואה, זה התמונה הגדולה. פעם אחת זה פירוק של הגלובליזציה לטובת כל מיני מרקמים בינלאומיים ו-reliance יותר גבוה, מתחבר לאייטם הראשון, מתחבר לשבוע שעבר לנשקים של נאטו, מזה נגזרות המון המון החלטות מדיניות, ואחת מהן זה, תן לי איזה אאוטפוסט. עכשיו, ישראל עשתה את זה בסומלילנד, האם היא תדע גם לממש את זה? לפתחנו, אוקיי? ואני חושב אולי הנקודה האחרונה, זה לא סתם שאוסטרליה מודאגת. סין עשתה שבוע שעבר ניסוי, השבוע הזה בעצם, ניסוי, אחרי שהיא לא עשתה 40 שנה, ניסוי של שיגור טיל בליסטי, שהוא קשיר לראש נפץ גרעיני, מצוללת סינית. עכשיו, איך אנחנו יודעים? כי כשמשגרים לעבר מים בינלאומיים, צריכים לתת התראה לכל השותפות. סין מודיעה ליפן ואוסטרליה ולפיליפינים, שומעים עוד 3 שעות, בניגוד לחוקים, אגב, זה אמור להיות התראה הרבה יותר זה, הולך להתעופף טיל בליסטי בין יבשתי, מהמים של הים הצהוב, כן? ל-7,500 קילומטר, וינחת פה במים בינלאומיים בין יפן לאוסטרליה. עכשיו, א', זה טכנולוגיה מדהימה, תחשוב מה זה אומר, לשגר מצוללת, טיל של 7,500 קילומטר, שהוא קשיר לראש נפץ גרעיני, בהתראה 7,500? כן, כן, והוא טס מעל פיליפינים, מגיע שם לאזור אוסטרליה. ואגב, אני אחר כך קראתי, אחרי שהתכתבנו על זה אתמול, זה קורה באמצע של תרגיל רוסי-סיני משותף בים סין. אני אלמד על זה יותר, אבל יש שם גם איזו התפתחות מעניינת. בקיצור, האוסטרלים לא מודאגים סתם. אני יכול להבין לגמרי את החששות האלה. הם לא מודאגים סתם, והם גם לא שוקטים על השמרים, כי
הם פשוט עושים את הפליי הסיני, הם מגדילים משמעותית את ההשקעות שלהם בשכנות, באוקיינוס השקט. אז אוסטרליה חותמת על הסכמי ביטחון, שהם בעצם הסכמי השקעה ושיתוף פעולה עם פפואה ניו גיני, במיוחד עם ונואטו, עם פיג'י. במקרה של פפואה, אגב, זה ממש הסכם שמקיף, שכולל אימון של הצבא, שיתוף מודיעין, השקעות בתשתית, ואנטוני אלבנזי, ראש ממשלת אוסטרליה, הוא גם יוצא למסע דיפלומטי לחיזוק הקשרים עם עמי האזור. אגב, מאז ההסכם בין איי שלמה לסין, יש באיי שלמה ראש ממשלה חדש, Welcome מת'יו וייל, והוא מודיע שהוא בוחן מחדש את ההסכם עם סין, ומנהל מסע ומתן על אמנה אסטרטגית חדשה עם אוסטרליה. מה לא הייתי נותן לשמוע את השיחת טלפון שהוא קיבל מדונלד טראמפ, שהודיע לו שהוא מבטל את ההסכם עם סין מיד ובדיעבד. כן. אוסטרליה, אגב, גם הזמינה 8 צוללות גרעיניות מדגם SSS אוקוס, מארצות הברית ובריטניה, ועוד 5 צוללות וירג'יניה, צוללות אמריקאיות, בעלות של, אתם יושבים, $255 מיליארד. ויונתן, זה מה שאתה אמרת, אני זוכר שהיה גם סטינק גדול, שההזמנה עברה מגרמניה לארצות הברית של הצוללות, אבל זה כמובן כולל בסיסים, מספנות, הכשרת מהנדסים, מלאי חימושים, בתי ספר לאנשים שיסיימו תואר באיך מטפלים בצוללת שעולה $6-7 מיליארד ליחידה. וירג'יניה קלאס, כן. אגב, אתה יודע, יש גם, זו נקודה ממש טובה, כי אם תחבר את זה לאייטם מהפרקים הקודמים על מלאקה, יש פה גם אסטרטגיה אמריקאית. אמריקה יש לה משהו שנקרא Five Eyes, כן? שזה כאילו גוף האיסוף המודיעין, כאילו אמנת איסוף המודיעין האינטימית שלה, שזה כמובן ארצות הברית ובריטניה, קנדה, אוסטרליה וניו זילנד, יש לה מתקני סיגינט מאוד רציניים במרחב הזה, שעוטפים את סין, כן? מלאקה, יפן המתחדשת, שגם שם יש אגב תעשייה צבאית, לא דיברנו על זה עוד 5-6 שנים, אנחנו נעשה את פרק 1500, ואנחנו נדבר על זה שיפן הפכה להיות יצואנית נשק מספר 4 בעולם, או משהו כזה. ושהיפנים מחליטים, יונתן, אתה יודע מה קורה. כן, בדיוק. אז יפן, גרמניה, וזה עוד לא דיברנו על חלל, ועוד לא דיברנו על כל הדחיפה החוצה לשם, ולוויינים מתקדמים וכאלו, אז כשאתה חושב על Five Eyes, ואתה חושב על איך גם אמריקה מייצרת אסטרטגיה פסיפית, זה גם כן אולי נקודה לסיים איתה. כשאני עבדתי בשירות המדינה, עבדנו מול מחלקת המדינה האמריקאית של אובמה, והיה שם אסטרטגיה שנקראה פסיפיק, כאילו, איך הם קראו לזה? Pivot to Asia, והסכם סחר פסיפי, TPP. כאילו הרעיון היה לייצר מסגרת אחודה לכל המדינות, וזה נכשל. אגב, הנשיא אובמה אומר שזה אחד הכישלונות הגדולים שלו. שלמה זה נכשל? אני אומר, יונתן, שזה אחד הכישלונות הגדולים שלו, ותכף אני אסביר לך למה. למה זה נכשל, לפחות באיך שאני קורא את המציאות? אתה לא יכול לעשות הסכם עם כל כך הרבה מדינות, עם כל כך הרבה אינטרסים, שאתה רוצה שיהיו תחת המטריה שלך. אין סיכוי. כאילו, להכניס את כל זה להסכם אחד. מה שאתה רואה עכשיו זה בעצם אסטרטגיה אמריקאית פסיפית, מבוזרת. את זה אני עושה עם יפן, זה Five Eyes עם אוסטרליה, זה אני עושה במלכה. כאילו, אני לא משתלט על זה באיזה אמנה, אני לא רוצה להקים נאטו אסיאתי, זה גם לא הגון כלפי סין, ואני לא רוצה להתחכך איתה ככה, אני רוצה שורה של כל מיני בריתות משנה כאלה, שהאפקט המצטבר שלהם, הוא שארצות הברית יכולה להפעיל צוללות מפה, בסיס משם, זכויות אוויריות במלכה, אינטרסים כלכליים כאן, תשתית נשק פה, כאילו, הרבה יותר אינטליגנטי בעיניי, הרבה יותר הייתי אומר, גמיש, אלסטי לשינויים במציאות, והכישלון הזה של אובמה, אל מול ההצלחה של טראמפ, ביידן טראמפ, הוא יפה בעיניי, זו אסטרטגיה אסיאתית מבוזרת, ואוסטרליה היא כנראה אחד העוגנים שלה. אתה יודע למה אני כועס על אובמה שלא הצליח להעביר את ה-TPP? אתה יודע שאני אוהב לבקר בקופנגן, ובקופנגן אחד הדיונים הסוערים זה מהו הרכב המושלם לאי הטרופי. ורק לסבר את האוזן, בתאילנד, מזדה 2 או טויוטה יאריס עולות בערך 60,000 שקל, 65,000 שקלים. אבל האוטו המושלם, הרכב המושלם לקופנגן, הוא כמובן סוזוקי ג'ימני, כמובן. הג'יפון המקסים, ה4x4 הזה, הוא מתאים לאי בול. אתה יודע כמה עולה סוזוקי ג'ימני? נו. 250,000 שקל. שקרן.
אתה יודע למה? זה מיוצר בארצות הברית והם לא ב-TPP. אשכרה, אם זה לא מיוצר באסיה, המחירים כאילו, לא יאומן, כאילו ג'יפ רנגלר בתאילנד עולה $500,000. למה לא טויוטה לנד קרוזר, חביבי? אבל טויוטה לנד קרוזר עולה הרבה פחות. נו, זה החיה הכי זה, כאילו. לא, אבל זה אי קטן, זה כבישים צרים, אתה רוצה להיות אג'ייל, זה לא, אתה לא נוסע מרחקים. בקיצור, אני צוחק כמובן, אבל אובמה, מה אני אגיד לך? היית צריך לתת שם עוד איזה פוש בשבילנו. יונתן, לאורך ימי הביניים, ועד למאה ה-14, האבירים האנגלים והצרפתים המשוריינים, היו כמעט בלתי מנוצחים. הם לבשו שריון לוחות, משולב עם שרשראות מתכת, שיחד עצרו את רוב סוגי החרבות והחניתות, הם עצרו מכות של כלי נשק קלים, ואת רוב החצים שנורו מקשתות רגילות, הם היו ליטרלי טנק על סוס. ועל פי רוב החבר'ה האלה היו מאומנים מגיל צעיר, הם היו רכובים על סוסי מלחמה יקרים מאוד, ומצוידים בציוד שהיה שווה הון. בימי הביניים ועד למאה ה-14, רק העשירים יכלו להיות אבירים ולהילחם. אבל ב-26 באוגוסט 1346, נערך קרב סרסי. זה במהלך מלחמת 100 שנים, אבל זה קרב שנערך בצרפת, ובקרב הזה צבאו של אדוארד השלישי מביס את הצרפתים, בזכות השקה של נשק חדש בשדה הקרב, הלונגבו, הקשת הארוכה. כי הקשת הארוכה מוציאה חצים במהירות לואה גבוהה, וזה חברים חודר את השריון הצרפתי. ומאז המצאת הלונגבו, כל שדה הקרב באותו זמן משתנה, כי פתאום עיקר עני יכול לנצח אביר עשיר. ו700 שנה אחר כך מושק הלונגבו, המודרני, הלא הוא הרחפן. והאנלוגיה מושלמת, כי הרחפן עושה את אותו דבר במובנים של מדינות ובמובנים של גופים כמו שאנחנו מבינים אותם כיום. הוא מאפשר לגוף קטן ועני לייצר נזק אסימטרי משמעותי. כמו שאמרנו כאן בעבר, רחפן של $3,000 יכול להשבית, שלא לומר להוריד, טנק של 10 מיליון. עכשיו, הדוגמה הקלאסית היא כמובן במלחמת אוקראינה-רוסיה, כל טנק מתגלה וכל מסעית הופכת למטרה. צבאות יונתן לא יכולים לזוז, וחייל שהיה רגיל להסתוות בשיחים ולחפש אויב בכוונת הנשק שלו, מוטב לו שישכב על הגב ויחפש את הרחפן המתאבד שבא לחסל אותו, כי זאת סכנה הרבה יותר אמיתית. ואצל הרוסים זה אסון, כי זה מלחמה שבה הם מנסים לכבוש שטח, ואז הסטטיות היא החבר הטוב של האוקראינים והאויב הנורא של הרוסים. גם אצל האמריקאים צריך להגיד, והמפרציות זה לא כיף גדול, כי הם לא מנסים אמנם לכבוש שטח, אבל עלות המיירטים לא פרופורציונית לעלות הרחפנים שאותם הם מורידים. ומה שמעניין יונתן זה שני הצבאות שהיו בטוחים שאין להם מתחרים, די חטאו בחטא היוהרה, ולא נערכו נכון לאסטרטגיית המלחמה הכלכלית. אתה מסכים עם זה? כן, אבל אני חושב שאגב זה מעניין, החיבור שאתה עושה מקרב קרסי לזה, לא חשבתי על זה, זה ממש מעניין, כאילו, גם שחקרתי לספר, אני דווקא השתמשתי בקרבות של ההוסרים, של הפרשים הפולנים, שבעצם הביאו שיטות כאילו מעניין, זה, אני אחשוב על זה, זה נקודה ממש יפה, לחשוב על הנקודה הזאת שהחץ חודר שריון קל, כנקודת מפנה, זה כאילו מעניין, וההקבלה, הבאת אחלה הנקודה למחשבה. תראה, אני חושב שהדבר המעניין ביותר, וזה מאוד רלוונטי גם לישראל, שהאוקראינים הצליחו לעשות, אני כתבתי לפני איזה 3 שנים, בתחילת האירוע הזה, טור על הרחפן, כי ב-2016 הייתה לי חוויה מאוד מיוחדת, הייתי באיזה ביקור בשנזן, וסדרו לנו פגישה עם המנכ"ל של DJI, במתקנים של DJI. אז הייתה עוד חברה, זוכר, פארוט? חברה צרפתית, חברת רחפנים. כן. אז כאילו, ואני זוכר שחזרתי מהביקור במתקני DJI בשנזן, תקשיב, blown away, משתי סיבות. אחת, אתה רואה מנכ"ל שהוא לא בא להעתיק שום דבר מאף אחד, הוא הדבר האמיתי, הוא הולך לבנות את הרחפנים שיפרקו את העולם,
שזה תזה אחרת מהתזה הסינית של 2016, זה נדעת לך לפני עשור. 2, היה לו שקף במצגת שהטריף אותי. שנזן היא הקצה של עמק, מגואנג'ו עד הונג קונג. והוא הראה איך את כל ה-supply chain שלו יש לו בעמק. כן. את הכבלים הוא מביא מפה, את הפרופלורים משם, את הפלסטיקה, זה היה, תקשיב, זה היה משוגע, זה היה מדהים. ויש לו בולט טריין, ויש לו כל מה שהוא צריך, הוא יכול לייצר, הוא שם שם מספרים משוגעים. אתה יודע, מצויד בתובנה הזאת, המשכתי הלאה, לא חשבתי על זה יותר מדי מאז. מאז הם אחרי איזה שנה הרגו את פרות, הפכו להיות כמובן השחקן המוביל בשוק, עד כדי שה-FAA האמריקאי, הוא מתקשר למפקדה של שנזן בסין, כדי שיאכפו no-fly zone של הרחפנים של DJI בתוך ארצות הברית. זאת אומרת, אפשר לטעון שבמידה מסוימת השטח האווירי האמריקאי, מוכפף לאימפריה הזאת של הרחפנים שקמה בשנזן. ואז אתה אומר לך, מתי זה נהיה רחפנים מרמי לוי? כאילו, מתי זה נהיה ממש זול? מתי זה נהיה מסוג הדברים שנכנס קונה הולך? ואני חושב שהשילוב בין התובנה והשרשרת הספקה, לצורך של המלחמה ויכולת לייצר הרבה בזמן קצר, שזה הסיפור 8 מיליון רחפנים בשנה, גילי, אוקראינה מייצרת. כן. שזה דבר, כאילו, עד שהם לא הגיעו לרמה הזאת, אין לך יכולת להשפיע על שדה הקרב, כי הרבה מהרחפנים האלה קורסים ומתים, כן? אתה צריך כאן גם מסה של מספרים, והשלישי זה היכולת עם AI, וזה 3 דברים שלמעשה התחברו רק בשנה האחרונה, אפילו הייתי אומר בחודשים האחרונים. כושר ייצור מאוד גבוה, כלי בודד ברמה מאוד מאוד גבוהה וכושר הטסה, והשלוש זה הבינה המלאכותית, כי אוקראינה, תקשיב למספר, החל מלפני 8 שבועות. כדי לנהל סוורמס. כן, החל מלפני, לא, וגם כדי להגן על תא שטח. החל מלפני 8 שבועות, אוכפת קיל זון של 30 על 2,000 קילומטר, 60,000 קילומטר רבוע. בסדר, זה פי 3 משטח ישראל. היא אוכפת באמצעות רחפנים, ובינה מלאכותית, זאת אומרת, יש לך פה בעצם איזשהו אירוע, שזה לא הרחפן הבודד, זה לא לונגבו, אם אני חוזר לדוגמה של המקרב קרסי, זה לא הלונגבו הבודד שעושה את המהלך כאן. כאן יש 3 דברים שקורים במקביל, זה יכולת לייצר הרבה כאלה בזמן קצר באיכות גבוהה, 2, להכשיר את האנשים להטיס, כן, וברמת הכלי הבודד עם שרשרת הספקה להגיע מספיק מהר לשטח, 3, הבינה המלאכותית ויכולת לאכוף. ושאתה מחבר את זה ליכולת לתקוף רחוק, וגם היום הם מתחילים לייצר טילי אישיות, קוראים להם, יש להם שם מאוד נחמד, פלמינגו, לאוקראינים. אתה ממש מגיע למצב שרוסיה, במצב מאוד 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 מורכב, מול התשתיות הלאומיות האזרחיות שלה. וזה קורה מרחפנים. אני חושב שבטח הרבה בבית חושבים ובצדק, גם ישראל הותגרה, במשהו שאני חושב שהוא חצי כישלון של הצבא שלא היה יותר ארוך, אבל הותגרה על ידי אותם רחפני סיבים, אותם first person view, אבל צריך להגיד שישראל בהחלט לא שוקטת על שמריה, ישראל היא אימפריית רחפנים בעצמה. אגב, אם שמתם לב, אתם זוכרים שבתחילת המלחמה בעזה היו הרבה דיווחים על כלבים, היה את הסיפור הנורא של החטופים, שכלב נכנס לבניין והרגו את הכלב, אבל הצבא לא מצא את הגו-פרו. לקח לנו 24 שעות לפתוח את המצלמת גו-פרו ולראות שהכלב בעצם ראה חטופים, אם אתם זוכרים, פשוט נורא. אבל אם שמתם לב, אם שמנו לב, ככל שהמלחמה התארכה, אנחנו לא שומעים יותר על כלבים ומצלמות בהיבט הזה, כי צה"ל למד ושינה מהר מאוד, ויחיא סינואר כבר לא כלב מצא אותו, אלא רחפן. זאת אומרת, כניסה מיידית של רחפנים זהירים, כניסה לחדרים, ישראל כמדינה קטנה באופן יחסי, הצבא שלה תמיד מאותגר וכן מאמץ טכנולוגיות. אז על זה בעצם אנחנו מדברים בקונטקסט הזה, שנכון שהאויב שלנו מאתגר אותנו עם רחפנים, אבל גם ישראל בקאטינג אדג' של רחפנים. אגב, כבוד לאומי, ישראל המציאה את המל"ט. אחרי מלחמת לבנון, 1982-3, קמה הדרישה בצה"ל להיות בנוכחות אווירית בלתי פוסקת, לשמר את העליונות האווירית מוחלטת בלבנון. אגב, המל"ט הראשון היה של חברת תדירן, שהתמזגה עם חברת סטארט-אפ, שעוד לא ידעו לקרוא לזה בזמנו, שנקראה מל"ט. ואלביט לקחה את הבחורה, אלביט מייצרת את ההרמס, אגב גם בהודו, לקשור את הסיפור של
התעשיות הביטחוניות שלנו וה-Made in India של הודו, ועד היום ההרמס הוא אחד המל"טים המבצעיים המובילים בעולם כולו, האמריקאים השתמשו בו כל הזמן בעיראק, ההודים מטיסים אותו בגבול עם פקיסטן. אתה שמעת פעם, זה סיפור מעניין מה שאתה מדבר עליו, שמעת פעם את הביטוי ארצה ב-19? לא. ארצה ב-19 זה השם של המבצע ב-82 במלחמת לבנון, שבו ביטאו את הלמידה מיום כיפור, זה בעצם מה שאתה מדבר עליו, זה אגב, אני חושב שלומדים את זה באקדמיות בכל העולם, אקדמיות צבאיות, איך ישראל חוטפת כמות הפלות בלתי סבירה ביום כיפור, מהגנה אווירית סובייטית ברמה הכי מתקדמת, שעוברת את הראש, איך אני תוך עשור סוגרת את זה, מקימה מל"טים, כן, זאת אומרת, הסיפור הישראלי של המל"טים נובע מזה, במערכות הטעיה ללמד א', מבצע ארצב, זה מבצע שאנחנו, אני חושב אם אני לא טועה, אנחנו בעצם היינו הראשונים שדיכאו באופן מלא ומוחלט, מערך הגנה אווירי סובייטי, בסוריה פירקו שם איזה 30 סוללות, על ידי זה שכאילו העלו מל"טים לאוויר, ועם לוחמת למד א' גרמו למקמים האלה לחשוב דברים מסוימים, ופירקו אותם, ואז גם פירקו 80 ומשהו מטוסים סורים ששלטו על השטח האווירי הלבנוני, כל זה קורה בשילוב של למד א' ומל"טים, זה מבצע דיכוי הגנה אווירית, שעד אז נחשב למבצע הכי מתקדם בעולם, לומדים אותו היום בכל מקום, וזאת לידתה של תפיסת הלחימה של מל"טים. עכשיו, אבל פה הנקודה האחרונה שלך גם חשובה, גילי. זה דבר שנקרא, דיברנו על זה, RMA, Revolution Military Affairs, כשצבא מבין שכל תפיסת ההפעלה שלו היא כבר לא רלוונטית, והוא צריך לעשות מהפכה גם בתשתיות הטכנולוגיות שלו, לאן הולכים מכאן? כי כן, חקרנו כאילו את התת קרקע עם מזל"טים קטנים, ויש רובוטיקה וכן הלאה. מה המהלך הבא? כן, זאת אומרת, לאן, איך זה נראה לא יודע, ב-2040? ומי האנשים היום בעולם שחושבים על הדבר הזה? כי בקצה שיש מל"טים לא יודע, $50 שיודעים לעשות את זה, אז לאן אתה הולך מכאן? אני אגיד רק אולי נקודה אחרונה, על מל"טים יש כושר הגנה, על מל"טים עם סיב עדיין קשה מאוד לעשות את זה. קשה מאוד, כי מל"ט יש לו, הוא פגיע, כי הוא צריך RF, והוא צריך קישור לווייני לפעמים, וצילומי וכן הלאה, ודווקא נחיל, ככל שיש הרבה, יותר קל לפעול מולו במידה מסוימת, כן? זה גם מייצר נקודת תורפה. הסיפור של הסיב, תשמע, זה אתגר אדיר. לא, אין לי, מאוד קשה, אני מנסה לחשוב איך פותרים כזה דבר, אני לא מקנא באנשים שזה המשימה שלהם עכשיו. אני חושב שהכיוון הוא מערכות ירי רובוטיות. שפשוט, כי מה שהרחפן לא עושה, הוא לא מתזגזג, הוא לא עושה מנוברינג כמו של מטוסים הוא לא עושה פעולות התחמקות. ולכן, נכון שהוא קטן, יכול להיות שהוא מהיר, אבל הרעיון הוא רובוט צלף, שלא רועדת לו היד. כן, צריך למצוא אותו, זה הבעיה. אני חושב שלשלב את האופטיקה הזאת ביחד עם הצליפה, זה הכיוון, אני לא יודע, שמנסים לאמץ בצה"ל. אגב, מה שאתה אומר על מלחמת לבנון והדרישה למל"טים, בתוך קרבות האוויר האלה של הסורים, עלה גם הצורך של הטייסים ביכולת לכוון טילים תוך כדי שהם בקרב אוויר, מה שגרם לאלביט בשיתוף קולינס אירוספייס לפתח את הקסדה המפורסמת שנקראת JHMCS, והיא הקסדה היום של טייסי ה-F-35, חבר'ה, קסדה אחת עולה $600,000. והקסדות האלה, מה שהן מאפשרות זה בעצם להסתכל על מטרה ולירות עליה, בלי צורך לכוון את האף של המטוס לכיוון המטרה. ואיפה זה נולד? שוב יונתן, ממה שאתה אמרת, מהתחקור של מלחמת לבנון, שטייסים אמרו, אני באמצע פעילות התחמקותית של לברוח ממטוסים, אבל אני גם רוצה לכוון את הטילים שלי. והקסדה מכוונת את הטילים בלי צורך להזיז את המטוס, אז שוב, נפלאות אלביט והתעשייה הצבאית שלנו. אם אנחנו מפליגים בזה, זו אנקדוטה האחרונה, אתה יודע, יש לישראל טיל שנקרא פופאי, שגם נקרא לאמריקאים, בגרסה העברית בזמנו קראו לו חמודון, לטיל הזה, ויש סיפור שלם על איך הטילים האלה, שגם יש להם גרסאות כאלה, שאנחנו גם היינו הראשונים בגדול שהמציאו אותם, של טיל שהוא מונחה מצלמה, הוא יודע איך נראה היד, ואז הוא מצלם, הוא יודע איך אמור לראות את המסלול שלו, כי אז אתה גם לא תלוי במזג אוויר. ובמזג אוויר, ואז היופי של לראות
איך מערכות ישראליות שנולדות מצורך ייחודי, מגיעות בסוף, החמודון הופך להיות פופאי, והאמריקאים משתמשים בו, כן? בעיניי זה באמת דבר מדהים, והלוואי ולא היינו צריכים להיות המעבדה של המלחמה בדברים האלו, והלוואי ולא היינו חיים במקום הזה עם החיכוך, אבל אני מאוד מאוד מקווה שאנשים שצריכים לעשות את זה עכשיו, כי עכשיו מתחיל סייקל למידה חדש. אחרי הפעלת הכוח בעזה, בלבנון, באיראן, אחרי כל מה שלמדנו, ויירוטי טילים וטילים מתפצלים וכל הדבר הזה. עכשיו מתחיל סייקל למידה חדש. אבל יפה שהעלית לי בדיוק את זה, כי זה מה שרציתי לשאול בקשר למשוואה שהשתנתה. האם העובדה שעכשיו עיקרים יכולים להרוג אבירים, לדעתך תגדיל את כמות המלחמות או תקטין אותם? זאת אומרת, זה מעניין, כי רוסיה לפני 4 שנים אמרה, יהיה מה שיהיה עם העודף הכלכלי שלי והאנושי שלי, בסוף אני אנצח. זהו שלא. אז איך אתה רואה את זה מתקדם? ואולי בדבריך גם תתייחס לנושא של מה קורה של ארגונים לא מדינתיים, שלא לומר קרטלי סמים, עוד מעט חברינו מיודענו, friend of the pod, אל טיגרה, הולך לגלות מה זה אומר לרסס שדות קוקה בהרים של קולומביה, ולעצבן קרטל שיש לו יותר כסף ממך. אפרופו, ואני בטוח שיותר מרחפן אחד אימונים אצל הקרטל. אני חושב שאתה נוגע בדיוק בלב מה שקורה עכשיו. אתה יודע, בסוף, מהיום למחר יש אינסוף עתידים, נכון? אינסוף עתידים, אנחנו לא יודעים לנבא אותם. אני יכול לצאת פה מהחדר, מישהו בדיוק רץ ויתן לי איזה מכה, אני פה לא יודע, כאילו, אינסוף עתידים. מדינות, אם תדמיין כאילו משרת עתידים כזאת, בסדר? שנגיד היא 40 מעלות, הוא יכול להיות בין זה לזה. כשקורה מה שקרה ב3 שנים האחרונות, כאילו משרת העתידים נהיית כמעט 180 מעלות, כאילו כל עתיד הוא אפשרי. ולכן קשה מאוד לנבא, כן? כאילו, האם זה יוריד מלחמות בין מדינות, אבל בתוך מדינות, איפה שכרגע יש ויכוחים, נגיד, כמו סודן, כמו לוב, כמו מקומות כאלה, הוא דווקא ייצר יותר אלימות, בין קרטלים של סמים, בין כל מיני מיליציות וכל מיני כאלו, זאת אומרת, האם דווקא בגבולות הריבונות זה יישמר, אבל בתוך המדינות זה אחרת. אני חושב שכל העתידים האלה אפשריים. דבר אחד שהוא קו משותף, בסוף אנחנו נכנסנו לעידן של אסימטריה בעלויות. זה דבר אחד מאוד מאוד ברור. האיראנים הבינו את זה עם השהד שלהם, עם המל"ט המתאבד הזה, הזול, עם המנוע בוכנה, ואז אנחנו הצלחנו לפרק את זה בעלויות מאוד מאוד זולות. אני חושב שכל הדיון שעשינו על חיל טילים, כן? די מוכיח את עצמו, זאת אומרת, גם זה צריך לעמוד בפרמטר כלכלי, ואם לא, אז פשוט חבל על הזמן. ואני חושב שהמפתח לדבר הזה, קצת גם כמו עם העלויות של הדאטה סנטרים והאנרגיה, כנראה יבוא מהחלל. כנראה, אתה יודע, כנראה בסוף, היכולת שלך לנהל את השדה לחימה העתידי הזה עם המל"טים והזה, כאילו יתרונות יהיו איפה שיש יתרונות יחסיים עדיין, ששחקנים קטנים לא יכולים להגיע אליהם, וזה מקומות כמו חלל, ומשם יבוא לך יתרון יחסי, אבל תשמע, שאלה ממש טובה. כן, חלל ולייזר. אתה יודע, אני שמעתי תיאוריה די מעניינת, שאומרת בעצם שיכול להיות שזה יגדיל את מספר הקונפליקטים, אבל יקטין את מספר ההרוגים. למה? כי עכשיו עם רחפנים, מדינות יכולות לבדוק גבולות ולהתגרות אחת בשנייה באמצעות רחפנים, אבל זה נותן למדינה המתגוננת אפשרות להגיב בלי שזה יעלה בחיי אדם. זאת אומרת, עוברים לך את הגבול ואתה מוריד רחפן, לא מטוס מאויש. אז רוסיה מטיסה רחפנים מעל פולין, שזה הפרה של סעיף 5 של ברית נאטו, והפולנים לא ממהרים לתקוף את הרחפן. זאת אומרת, יש לך, יונתן, עוד איזה ספר קטן של דינייל, ואנחנו רוצים להימנע, הרבה פעמים מה שקורה במיתולוגיה הצבאית, זה ספירלת הסלמה. הרג של חיה לא מותיר ברירה לפוליטיקאים בצד השני, לגרור, צריך לתת תגובה קטלנית, שגוררת תגובה קטלנית, זה נקרא ספירלת הסלמה. והשאלה, האם האפשרות הזאת של המדינות לעשות דאווינים, יוריתי רחפן, והמדינה שנייה, הורדנו להם את הרחפן, יאללה בוא נלך לשתות בירה, בלי שהרגנו אף אחד, והצד השני עכשיו מחויב להגיב, כי יש בטלוויזיה תמונות של לוויה של אחד החבר'ה שלו, זה אחרת כשמורידים מכונה, מאשר שמורידים בן אדם, אולי נחיה ונראה,
אני כן חושב שיונתן, דבר אחד שרוסיה וגם ארצות הברית למדו, וזה מסתדר כחוט השני עם כל מה שאנחנו מדברים עליו. זה שידע ללמוד מהר, להטמיע מהר, לשנות מהר, הוא זה שינצח. כי גם ברחפנים ובסוורמס, בנחילים שאתה אומר, הלוחמה האלקטרונית, היכולת שלי, מי שיתקין את הגרסה היותר מאוחרת, יותר מהר, הוא כנראה זה שינצח. אז זה מאוד מעניין, תשלחו את הילדים לחינוך טכנולוגי. ובקצה של זה, זה גם מי שמוכן לקחת את הסיכונים. זה שהאוקראינים תוקפים תשתיות אזרחיות, ולא אכפת להם מה יהיה ביום שאחרי. זה ממש מעניין, נכון. זה גם איך אתה מפעיל את הכלי, ואולי 60 שניות, אפילו לא 60 שניות האחרונות, ישראל צריכה לחשוב על הגבול המזרחי שלה, לא רק באיך מיישבים אותו כדי שלא יהיה מתקפה מירדן, אין שום סיבה שישראל לא תפעיל, תדע לאכוף על תא שטח של 500 קילומטר על 10, בסדר? נכון, שאף אחד לא זז שם. מערך קילזון כזה, ושלא יספרו לנו שצריך בשביל זה עוד $10 מיליארד לכל מיני זה דבר שהוא בר ביצוע, האוקראינים מוכיחים אותו, וצריך לחשוב על המודל הזה גם בגבול המזרחי הישראלי, ואולי אפילו גם בגבול מצרים, למרות ששם זה יותר מסובך. אפרופו חומות ומכשולים תת-קרקעיים ב3 מיליארד שקל שאנשים עם כפכפים ושופל מפרקים. יונתן, יש שמועה שמסתובבת כבר כמה שבועות בוואלי, ואם היא נכונה, היא עשויה ללמד אותנו משהו מאוד מאוד מעניין, על מה שעובר בראש של מרק צוקרברג, friend of the pod, ואולי גם משהו מעניין על הכלכלה העולמית ו-AI, זה באמת מסקרן. על פי הדיווחים, מטה פלטפורמס שוקלת להתחיל להזכיר את חוות השרתים ומחשבי ה-AI שלה לחברות אחרות. ונשאלת השאלה, כאילו, מה בדיוק קורה כאן? זאת אומרת, צוקרברג שם $250 מיליארד על חוות שרתים, ותכף נדבר על כמה החוות האלה חזקות ומפוארות, ועכשיו הוא אומר, אני מזכיר אותם החוצה. האם הוא מבין שהוא ומודל הלמה שלו הפסידו את המרוץ? או שאולי יונתן הוא מבין שהמרוץ האמיתי פשוט נמצא במקום אחר? אני שוב רוצה לספר, שתבינו את האופציות. יכול להיות שהוא בנה יותר מדי כוח מחשוב, הוא חשב שכולם ישתמשו בלמה, ושהוא יצטרך את כל הקומפיוט הזה. ועכשיו הוא בעצם עושה את הפלייבוק, שמה שג'ף בזוס עשה באמזון לפני 20 שנה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל איך נוצרה אמזון Web Services, AWS? אמזון בנתה תשתית מחשוב ענקית בשביל עצמה, בשביל Amazon.com, ואז אנדי ג'סי, הסגן בזמנו של ג'ף בזוס, שאל שאלה פשוטה, למה שהשרתים יעמדו ריקים כשאפשר להזכיר אותם? וככה נולד AWS, אחד העסקים הרווחיים בהיסטוריה. יש לך, מה דעתך על זה, יונתן? איפה הראש של צוקרברג? אתה מופתע שהוא פתאום, קודם הוא לוקח את כל התזרים הפנוי שלו כדי לבנות שרתים? כן. זה פדיחה או שזה פדיחה מתוכננת? תשמע, לפני כמה פרקים שהתעסקנו באמת באסטרטגיות האלו, אתה העלית שאלה היא עוד מעסיקה אותי מאז, והיא הייתה, מה עושה אפל? איפה אפל? כאילו, מה קורה באפל? אני חושב שהמקום שאליו כל מערכת כזאת הולכת, יהיה מאוד מאוד דרמטי. תראה, אני חושב ששבוע שעבר קרה דבר מאוד משמעותי, אנחנו מגלים, ונדבר על זה אולי שנייה, אלכס קרפ נתן ראיון מאוד חשוב, המנכ"ל המייסד של פלנטיר, וזה פעם ראשונה הוא אומר, גונבים אתכם חבר'ה, כל המודלים האלה של הפרנטיר, שהשקיעו במלא כסף ולוקחים לכם טוקנים במלא כסף, גונבים אתכם, תתקינו מודלים סינים. כן. שמת לב לזה? זאת אומרת, אנחנו ממש רואים נטייה, כי המודל הסיני הוא קוד פתוח, open weight, אתה לוקח אותו, אתה מתקין אותו אצלך, לא במקומי או בענן שלך, הוא לא מדווח לאף מקום, אתה יכול לעבוד איתו בסכומים משמעותיים. אגב, רק לתת קונטקסט, יונתן, הוא אומר את זה על רקע השיתוף פעולה שלהם עם NVIDIA, שנבע מזה שבסוף משרד ההגנה האמריקאי אמר, תגיד, זה שאני עושה חישובים עם אנתרופיק, זה אומר שאנתרופיק עכשיו יודעת איך להעיף רחפנים וזה? יפה. אז אלכס קרפ אומר, כן. אז הם קנו ישירות מ-NVIDIA ועשו משהו שהוא סיילוד, שאנתרופיק וזה לא נוגעים בזה. לא, מה שאמרת עכשיו, זה לדעתי הסיפור גם שמשפיע על פייסבוק, כי בעצם כל אחד, יש לך עכשיו מיליון עתידים אפשריים של איך ייגמר סיפור AI, מודלים סגורים בהרבה כסף, מודלים קטנים, אנתרופיק שאומר לך, תן לי את הדאטה, עכשיו גם היה סיפור שלהם שרוצים להתחיל להתחרות בפארמה. מסתבר שפארמה מעולם לא הסכימה לתת להם את המידע,
כי זה מידע מאוד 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 רגיש, קנדידטים לתרופות וכן הלאה. ראינו את זוכי הנובל, מאופן, איך קוראים להם? מהחבר'ה של גוגל, דיפ מיינד, עוזב ועובר לאנתרופיק, כן? השותף של דמיס חסאביס. אז אני חושב שיש המון, אנחנו עוד לא יודעים מי יהיה המנצח, אתה יודע, זה כמו בבעלה לזהב, שאחד מהמון אנשים מאשכרה הגיע לזהב, אבל רוב שאר אנשים או מתו ממחלות או זה, ובסוף מי שהרוויח הכי הרבה זה מי שעשה את הפיקס אנד שובלס וליווייס, כן? אתה לא יודע, לא היית מאמר על זה אז, שליווייס תהיה מנצחת הגדולה של עידן הבעלה לזהב. אני חושב שמה שאנחנו רואים עם צוקרברג הרבה יותר עמוק, אז זה רגע אמירה אחת, זה מתעצב, אנחנו לא יודעים, וחברות לקחו כאן סיכונים אדירים, אנחנו עוד לא יודעים מי צדק. דבר אחד משמעותי בעיניי שכן אפשר לראות, זה שצוקרברג קיבל החלטה מדהימה כשהוא קנה את אינסטגרם, הסופר אמיצה יצא מהתלם, עשה מהלך רדיקלי והביא לפייסבוק נכסים אדירים. כמה שנים אחר כך עשה את זה בוואטסאפ. לקח סיכונים על כל הקופה. ואז הוא עשה את המהלך עם פלמר לקי אוקולוס ריפט. אוקולוס, כן? כן. עד כדי כך הוא האמין בזה והלך אולין, שהוא שינה את השם של החברה למטה ומטאברס, והכל יקרה בתוך המשקפיים וזה וזה. נכשל, בסדר? פעם ראשונה שהוא פגש כישלון, לדעתי הוא לא התאושש מאז. כי הוא עשה אימור ענק על אינסטגרם, הצליח, נגד כל הנייסיירס. עשה אימור ענק על וואטסאפ, הצליח. עשה אימור ענק על אוקולוס, drank his own Kool-Aid, הלך all in, כולל לשנות השם של החברה, כולל דמויות מביכות באיזה סייבר ספייס מפגר, כן? לגיטימי לגמרי, נכשל, מעולה, טוב לדעתי מאז הוא לא מצליח להתחדש. וזה מה שאתה רואה מול העיניים שלך עכשיו. אני רוצה להציג לך תיאוריה, אולי טיפה שונה. קודם כל, צוקרברג רואה את מה ש-friend of the pod אילון מאסק עשה עם קולוסיס. אילון מאסק, קולוסיס זה מפעל או warehouse ענק בממפיס, שמכיל המון מעבדים של NVIDIA, ואילון מאסק לקח את המפלצת מחשוב הזו, והזכיר אותה לאנתרופיק $1.25 בחודש. אבל אני רוצה לקחת אותה... אבל עם 90 יום טרמיניישן. 90 יום התראה. כן, כן. בגלל שהוא חושב כל הזמן על SpaceX, ואולי הוא צריך את הכוח מחשוב הזה בשביל גרוק, בשביל, וואו, לא יודע, להנחית רובוטים על הירח, מדהים. אבל אני חושב שיכול להיות שאנחנו קצת לא רואים את התמונה, כי אני רוצה לתת לך כיוון מחשבה קצת אחר. תראה, צוקרברג בעצמו אמר, לפני שנה או שנתיים, אני מעדיף לבנות יותר מדי כוח מחשוב, מאשר להידפק אחר כך, כי אין לי כוח מחשוב, ואני מוכן לאמר את החברה שלי על זה. ואם להיות הגונים, אמזון, גוגל, מייקרוסופט, אמרו את אותו דבר כאיש אחד, כולן לקחו 100% מהרווח השנתי שלהם, והשקיעו אותו בחוות שרתים, ודיברנו נון-סטופ על הכמות של הבנייה שיש בסיפור הזה. אבל, וזה הסיבה שאני חושב שאני מבין אולי מה צוקרברג עשה פה, כי לגוגל, אמזון ומייקרוסופט יש יתרון מובנה, תמיד ידענו את זה. הן חברות שהביזנס שלהם הן מזכירות שרתים. לנטפליקס, לוויקס, למינט מידיה, לדיזני. כלומר, בזמן שהן גדלות לתוך התשתית של עצמן, יש מי שמזכיר את העודף. וזה בדיוק מה שמטה צריכה בשביל להתחרות. אולי הגאונות של צוקרברג במקרה הזה, הייתה פה כל הדרך. כשיצאו כולם לדרך, כולם רצו לנצח בקרב על הקהל בבית, בקרב על ה-B2C, בקרב על לקחת $20 מיונתן אדירי בשביל להשתמש ב-AI, והיה ברור שלא כולם ינצחו. והנה בסופו של דבר, ג'מיני של גוגל, אפשר להגיד בפה מלא, OpenAI ואנתרופיק, ניצחו בקרב הזה. הם המנצחות, הם 3 המנצחות, לא למה ולא גרוק, הם המנצחות. אבל אם אתה אילון מאסק או צוקרברג, בנית את התשתית, עכשיו אתה יכול להזכיר אותה לאנתרופיק ול-OpenAI שצריכים את זה כי הם ניצחו, אבל תבינו את השח הרב-ממדי שהם משחקים. בדקתי יונתן, מאז שצ'אט GPT הוכרז ויצא לעולם, 5 החברות הגדולות של עמק הסיליקון, הוסיפו יחד יותר $10 טריליון לשווי שלהם.
לשם השוואה, זה יותר מהתוצר השנתי של גרמניה ויפן ביחד. זאת אומרת, בזמן שאנחנו מדברים על, רגע, אנתרופיק יכולה להרוויח, רגע, OpenAI יכולה להפסיד, כמה פייסבוק שמה על חוות שרתים? 250 מיליארד, הרי זה 250 טריליון. כן חמודי, ובזמן שאני, גילי, בפודקאסט עושה סופרלטיבים על כמה אצטדיוני בלומפילד של חוות שרתים קמים בארצות הברית בשנה האחרונה, 5 החברות האלה רושמות בכיס, במניה, בשווי, 10 טריליון. אז מי פה רואה את התמונה הגדולה ומי לא? ואולי מה שקורה פה זה מתחבר, יונתן, למה שאתה אמרת על אפל, שאני חושב שהרבה אנשים, אולי כולל אני באיזושהי רמה, אבל לזמן קצר, צריכים לרדת על הברכיים מול טים קוק ולהגיד, בוי, אתה יודע מה אתה עושה. כי טים קוק אמר, אני במשחק הזה לא מעוניין, אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? כי לי יש את הטול בוט, אני מנהל את הכניסה, ובסוף מבין כל השחקנים שמשחקים, ומי אנתרופיק ומי זה, כולם ישלמו לי 30%, כמו שכל האינטרנט והאפליקציות משלמות לי 30%, והקאפקס, ההוצאות של אפל על חוות שרתים, 0-1 גדול. כל הרווחים שלהם חוזרים לבייבקס של מניות, ודרך אגב, החל מתחילת השנה, אפל היא החברת טכנולוגיה עם התשואה, אם אני לא טועה, 19% מתחילת השנה. אז כבוד לכולם, אני רק אומר, חבר'ה, זה מעניין לראות, באמת את המשחק של הביג בויז בלבלים האלה, ורק שתבינו שפייסבוק בנו חוות שרתים, שמחוברת לחווה הזאת, לסבר את האוזן, תחנת כוח של 5 ג'יגוואט, יונתן, שזה פי 2 מחדרה. זאת אומרת, פייסבוק בנתה חוות שרתים, שהחשמל שלה מתוספק על ידי 2 תחנות כוח של חדרה. ודרך אגב, רק אם לסיים את הנקודה הזאת, הבורסה אמרה את דברה. פייסבוק, המניה שלה עלתה ב10%, כלומר, משקיעים אמרו, תודה לאל, יונתן, שאין לנו פה עוד איזה מטאברס, לך תעשה כסף, תזכיר את זה. והמתחרות, נביוס וקורוויב, ירדו ב17% ו20% כל אחת. הן מתחרות בתחום חוות השרתים. כלומר, המון סחורה הולכת להיות אונליין. יהיה מעניין לעקוב אחרי זה. חשבתי שיהיה מעניין לראות באמת איך החבר'ה האלה משחקים, כי בסוף, יונתן, העניין הוא לא להפסיד, נכון? ולא להתקע במקרה בלי הקומפיוט. כן. אני מסכים, אני קונה את האנליזה במלואה, והיא מתחברת לזה שלא יודעים איך העתיד ייראה, ואז איך אתה בונה לעצמך את הנכסים, שלאן שהתפנית שהעתיד תיקח, אתה תהיה מסוגל לשחק. בדיוק. אני מסכים עם זה. שמע, סמסונג דיווחה, סמסונג היינקס אגב, 2 החברות האלה קיבלו מממשלת קוריאה שבוע שעבר, הסכמה על תוכנית לאומית של $600 מיליארד להשקעה בזיכרונות, שאלה 2 החברות בגדול, הם ומייקרון, היחידות שיודעות לייצר, כן? כן. סמסונג דיווחה במסגרת האירועים האלה, שהרווחים שלה בשנה האחרונה, 12 trailing months, הרווחים גדולים יותר מהקומיולטיב של 40 השנה האחרונות ביחידה הזאת. כן. יותר רווחית מאנווידיה. יותר רווחית מאנווידיה. בשנה אחת, בסדר? אז אנחנו מאוד רואים, אפשר כבר לראות מי המנצחים, נכון להרגע, כן? ואיפה הולכים להיות מוטס מאוד רציניים. זה אני מסכים, אני אסיים, אבל באיזושהי אמירה שאולי קצת פילוסופית, אז תזרום איתי רגע. בעצם מה קורה כאן? יש כאן 2 סוגים של בינה. יש בינה מבוססת פחמן, אנחנו בני אדם ביולוגיים, ויש בינה מבוססת סיליקון. בינה, אנחנו קוראים לה היום מלאכותית, עוד מעט לדעתי נפסיק לקרוא לה מלאכותית, פשוט בינה מבוססת סיליקון. לפני 150 שנה, בסוף המאה ה-19, הגענו למצב שהאנושות התחילה להכפיל את עצמה באוכלוסייה, ולא היה מספיק אוכל, לא היה לנו מספיק קלוריות, מה שנקרא מלכודת של מלטוס, כן? The Malthusian Trap. הגרף האוכלוסייה צמח אקספוננציאלית, גרף האוכל צמח ליניארית, והאמירה הייתה עוד שנייה פיצוץ אוכלוסין, כולנו נמות. ואז הגיע פריץ הבר, והגיעו עוד כמה מדענים, ויצרו ג'נים, וראית שהקלוריות הדביקו את הקצב של הגידול אוכלוסייה. יופי. למה זה? כי carbon-based intelligence הוא מאוד מתוחכם, הוא שולט בו עיקרון ביולוגי של עשרות מיליוני שנה, של self-assembly. אתה מבין? תן לי קלוריות, אני כבר ידע לייצר את כל המשאבים שנדרשים לבינה הזאת להמשיך לגדול. בינת סיליקון, תאר לעצמך, היא גם עכשיו ברגע מלטוס, היא רוצה לגדול ואין לה איך, אז היא צריכה חוות שרתים, אבל תחשוב שהמגבלה שלה זה שהיא לא יודעת לייצר לבד איברים פנימיים. לא מספיק לה רק קלוריות, לא מספיק שתיתן לה את 5 ג'יגה לחוות שרתים. היא צריכה עורקים וורידים, היא צריכה כבלים,
היום כבלים תת-ימיים, יש רק 57 אוניות שיודעות לשים, בסדר? כדי זה בעצם העורקים והוורידים של מערכת הבינה המלאכותית לצורך העניין, ויש לך 3.5 חברות שיודעות להטמין אותם בלחץ אטמוספרי של 500 ב8 קילומטר קרקעית הים, בסדר? ואם אתה רוצה לעשות זה בערך 4 שנים להטמנה, זאת אומרת, אתה בלאג מאוד משמעותי. אלקטרונים אנחנו לא יודעים לייצר, 5-6 שנים זמן לטורבינת גז טבעי, זה היום החסם כניסה. היא בעצם עכשיו צריכה לייצר לעצמה כבדים, כליות, היא מייצרת לעצמה את כל מה שהיא צריכה כדי להמשיך לגדול, כי היא לא בינה מבוססת פחמן, תן לה קלוריות והכל יסתדר. זאת הזדמנות כלכלית מטורפת. אז סמסונג והייניקס עושים את הכליות, או לצורך העניין את הזיכרונות, NVIDIA מייצרת את הנוירונים, בסדר? את הכוח חישוב, אז יש לך פה סטאק שלם שהוא הולך להזין בינה מבוססת סיליקון, אני לא יודע מי ינצח, ואגב, בסוף יכול להיות שהבינה עצמה תנצח. שכשהיא כבר תהיה חזקה ויעמדו לה כל הכלים האלה, ויהיה לה אלקטרונים, ויהיה לה כבלים, ויהיה לה כבד, כליות, לבלה וזה, אז היא תאכל את הבינה מבוססת פחמן. היא לא יכולה להגיע לשם לבד, אבל. כן, השאלה אם בסוף האנושות תהיה מספיק חכמה להשאיר בן אדם עם אצבע על השלטר, לכבות את החשמל. נכון. מעניין, אכן. יונתן, אתה רוצה שנדבר על מה עשה לנו טוב? בוא נתחיל את הפינה. אני אאמר על מה עשה לך, אבל קודם נגיד שהפינה מה עשה לי טוב, מוגשת בחסות אקוסאפ, יצרני התוספים הכי נחמדים בארץ. אקוסאפ מייצרת ומשווקת אבקת L-גלוטמין ואינולין, שמשלבת בין תמיכה אופטימלית לגוף של אנשים מתאמנים, או שעושים פעילות גופנית. חומצת האמינו L-גלוטמין מסייעת בשיקום והתחדשות רקמות, תורמת לתפקוד תקין של מערכת החיסון, ומסייעת בהתאוששות מהירה לאחר פעילות גופנית אינטנסיבית. התוספת של אינולין מעודדת צמיחה של חיידקים טובים במעי, משפרת את ספיגת הרכיבים התזונתיים ותורמת לבריאות מערכת העיכול שלנו. וכראוי במחוזות אקוסאפ, האיכות מוקפדת וטכנולוגיית הייצור מבטיחה ספיגה אופטימלית בגוף, שזה סופר חשוב. תודה לאקוסאפ שאתם הספונסרים שלנו. כרגיל, מאזיני שולחן 4 זכאים להנחה גורפת של 10% על כל המוצרים באתר אקוסאפ. תקלידו טייבל 4, T-A-B-L-E, בספרה 4, במשבצת קוד הקופון והנחה שלכם. וכמו תמיד, חבר'ה, תפתחו את האפליקציה של קופת חולים, תקפצו לרופא, לכו תספרו לו מה קורה איתכם, ספרו מה אתם עושים, איזה תוספים אתם שוקלים, ותשמעו מה יש לו להגיד, בשביל זה הוא שם. בארצות הברית זה היה עולה לכם $300. אז תודה אקוסאפ. יונתן, מה עשה לך טוב השבוע? טוב, זה די ברור, אני פה... אוי ואבוי אם לא תיתן כבוד לאיש בן 100. לאיש בן 100, נורברט צימבליסטה, אחד והיחיד. באמת, איש עם סיפור חיים משוגע. אני חושב על זה שאני הכרתי אותו כשהוא היה בן 82, לפני 18 שנה כשהכרתי את אשתי. ואתה יודע, הבן אדם הוא באמת איש מדהים, הוא כולו כאן הולך ומדבר ונותן מחשבות על העתיד, הוא מדבר עברית, יונתן? לא, הוא מדבר קצת עברית, הוא מדבר יידיש, גרמנית, צרפתית, אנגלית. כן, הוא גדל בוורמס, במערב גרמניה, שזאת הקהילה של רש, היא אחת משלושת קהילות שום, הקהילות שהשמידו בהם המון יהודים, וקהילות שבעצם הביאו את היהודים לחזית החברה הגרמנית. זה בגבול המערבי, כלומר, הוא מספר איך הוא ראה את הצבאות מתארגנים במערב גרמניה, מה שהיה פעם צרפת. ואולי הסיפור הכי מעניין, שאני כל הזמן חושב שיש לו המון סיפורים מעניינים, יש לו סיפור מדהים. הבית שלהם היה תחנת מעבר לקרובים מפולין בשנות ה-30 שעברו מערבה. והוא נולד ב-1926, אז בתור ילד קטן, מ-31-2, זה הזיכרונות שלו, היו מגיעים לישון אצלם לילה או שניים בדרך לאנטוורפן או ללונדון, או אתה יודע, או לארצות הברית רובם. הוא מספר שב-36 הגיעה משפחה, 36 הוא בן 10, אז זה כבר זיכרון, אתה יודע, משפחה פולנית שהייתה בקונגרס הציוני הראשון. 40 שנה קודם, חבר'ה בני 70 וילדים. והוא אומר שהייתה שיחה מדהימה, הוא ישב והקשיב לשיחה על הקונגרס הציוני הראשון.
וואו. הוא אומר שהאנשים האלה אמרו שהרצל היה שם איזה בחור עם זקן, כן, אז מתלהב. דווקא הוא לא נחמד. היה מרשים, הוא היה... נכון. הוא הרגיש כמו סיילסמן, הם אומרים. והדבר שהדהים אותם היה היהודים מהרי אורל, כי הרי מי הגיע לקונגרס הציוני? לא הגיעו האנשים הכי עשירים, כאילו יהודים רפורמים שמאוד, אתה יודע, התבוללו והיו חלק... זה לא עניין אותם האירוע הזה, כי גם 1800 שנה של יהדות מבוזרת, היה בהמון המון היגיון, כאילו שרדנו, כי היה לנו מזוודה ליד הזה, שלום, תודה, אנחנו בפיק, אנחנו בשיא. ועזוב אותי מישראל, מה עכשיו, נרכז את עצמנו מחדש, זה הולך נגד 1800 שנה של DNA רעיוני, מה אתה מספר לי עכשיו על בלפור, על דרייפוס, ומה יקרה, ומה... עזוב, אתה חי בעבר. ואני חושב שהשבוע, כשהיה בישראל רם עמנואל, וסליחה על הביטוי, חרבן לנו על הראש, כאילו בא לקמפיין ממש, נגד ממש, ישראל, ממש. וכולם פה, תראו, בוא נקשיב לו, וכן הלאה. כשהרצל עבד, היה נהוג מצד היהודים המאוד מתקדמים בגרמניה, לומר על היהודים מהמזרח, אוסט יודן, יהודי המזרח. אלה לא באמת, אנחנו היהודים האמיתיים, אלה הם מין ערב רב כאלה, פרימיטיביים, זה... אני מאוד מאוד חושש שאנחנו לקראת אירוע בשנים הקרובות, בעיקר מול יהדות ארצות הברית, שחובה המון המון לחץ, to denounce Israel, to denounce Bibi, to denounce this, כאילו לכל אזרח אמריקאי לא שואלים אותו מה העבר שלו ומה הוא חושב, הוא לא צריך תנאים כדי להתקבל לקהילה הליברלית, אבל אם אתה יהודי, אתה צריך להגיד שאתה שונא את ביבי או שונא את ישראל ואת המדיניות שלה או כל מיני כאלה, כן? היינו שם, לא לפני הרבה זמן, ואני חושב שאנחנו נחזור לשם קהילות יהודיות בעולם המערבי, חלקן יגידו על ישראל, היהודים הריבונים, הם אוסט-יודן, כאילו מודרניים, הם היהודים האלה, הלא אמיתיים, שעזוב, הוא ואני זה לא אותו דבר, אני שוחר טוב, ליברלי, הוא צריך להרוג עמים באזור כדי לשרוד, אנחנו לא אותו דבר. זה מאוד מפחיד אותי, ולקבל פרספקטיבה כזאת מבן אדם בן 100, זה מעניין. כן. אני חושב שרם עמנואל ועוד הרבה דומיו, אגב, all the way to ממדני, אני שומע אותם, משתדל לשמוע בנחת, והטיעונים שלהם לוגית מסתדרים יפה מאוד, והם כולם טיעונים של בן אדם שיש לו דרכון זר וגר במקום אחר. הנכונות שלהם לקחת סיכון עבורנו, שאם רק נניח את נשקנו, ואם רק באמת נרקוד קומביה והורה והכל, אז הכל יהיה בסדר, והעניין הזה, בסדר, מה אני אגיד לך? שמום, אף אחד לא יעשה את זה בשבילנו, אני מסכים איתך. תשמע, יונתן, אני ביום שני בבוקר חזרתי מהמולדת, חזרתי מתאילנד, אתה יודע, אני אוהב להתאקלם לאט. אממה, עוד מתאילנד אני מדבר עם אסף פלד, חברי והשותף והמנכ"ל של מינט מידיה. ואנחנו כבר כמה שבועות מסתכלים על איזה עניין עסקי, מיזמים, מעניין כזה, ואסף אומר לי, שמע, אתה חייב לפגוש את הבחור הזה, יש פה חיבור, חשמל, אני חייב לשמוע מה דעתך, בוא נעשה את זה זריז, נראה מה דעתנו. אז אני במייל עם הצוות שלו, והבחור, הוא טס לחול בעשירי, שזה בעצם מתי ששומע את הפודקאסט, אז ג' אני מקווה שעשית דאונלוד ואתה שומע את הפודקאסט במטוס. בקיצור, לוזים עניינים, יונתן, קובעים ביום שלישי. העוזרת הנחמדה שלו אומרת לי, נשמח לארח אותך אצלנו בעמק. אחלה. עמק? מה, רחוב עמק הברכה בנחלת יצחק? לא, יא תל אביבי הזוי, עמק בית שאן, העמק. וואלה. וואלה. שמתי לי פודקאסט, נסעתי לעמק. הנסיעה עשתה לי טוב, האמת. עברתי ליד כפר יחזקאל ושדה אליהו ועין חרוד, וזה הכל יישובים, אני את המדינה מכיר לפי אנשים שהיו איתי בצבא. שזה עוד סיבה למה שירות לאומי לכולם, חובה קדושה, אבל טוב, זה לא העניין. קיצר, נפגשתי עם האיש ועם אשתו, ומה אני אגיד לך, יונתן, נפתחה לי הצ'קרה. קודם כל, העמק באמת חלום, טוסקן הנופים, אבל הבחור הוא באמת מזן אחר, הוא מאוד מצליח, מאוד צנוע, הוא תעשיין, קיבוצניק במקור, והוא ואשתו, אני בטוח שאתה מכיר כאלה אנשים, אפס חרטות, מכיר?
כן, מדברים מהלב, משקיעים בחינוך ובילדים, ועושים, ובתשתיות של לימוד, והכל 100% אהבת חינם, 100% אהבת ישראל, ציונות בלי שום אגו, שום מניירות, וזה גרם לי לחשוב, אתה יודע, גם אנחנו ציונים הרי, כי בסוף הייטקיסט שמדבר אנגלית 70% מהזמן, ומגייס כסף מאמריקאים, שהולך למשכורות לישראלים, זו ציונות. ובן אדם שמקים עמותה, שמאתגרת את החשיבה של הישראלים לגבי מקומם בארצם ובעולם, כמו מה שאתה עושה. זו ציונות. ועובד במחלקת תברואה של אשקלון, שעושה 200 ימי מילואים בשנה, זו אימא של הציונות. וזאת הייתה בשבילי תובנה ממש כיפית, לרב גוניות שלנו כעם, ולציונות שיש לה כל כך הרבה רבדים, וכל כך הרבה סטייק הולדרס שונים, בתוך הנס הזה, איש בדרכו, וזה נתן לי הרבה כוח. בדרך הביתה כבר נסעתי בלי פודקאסט, בלי מוזיקה, דרך העמק, עובר בוואדי ערה, דרך תל אביב, וואלה, פספס באמת יפה של החיים פה, ומומלץ לעשות את זה כשיוצא, אבל באמת אנשים נהדרים, אני מקווה גם שנוכל לעשות איתם משהו מעניין, אולי נתייעץ איתך על זה בנפרד. אז כן, עשה לי ממש ממש טוב. מדהים. גם אתם, מאזיננו האהובים, עושים לנו טוב כל הזמן. תפסיקו לעצור אותי ברחוב עם הספר של יונתן אדירי, ולהצטלם איתי לאינסטגרם. כל הזמן, במטוס, בטרמינל. The pod is your friend, כן. אז תודה רבה, יונתן, תודה על הזמן, אני יודע שאתה בחגיגות. דש לנורברט. מזל טוב. צימבליסטה, חביבי. מזל טוב. תאמין לי שאני אומר שאני בכיף, כשאני מייצג 100,000 ישראלים שמוסרים לו מזל טוב, ותודה, כי העוצמה שלו ושל אלה שעברו את האסון ביחד איתו, הדור הזה הוא מגש הכסף שעליו ניתנה לנו מדינת ישראל, אוהבים אותו, מזל טוב, תבלה, תשוב בשלום, ואנחנו ניפגש אותו מקום, אותה שעה, שבוע הבא. שבת שלום. יאללה, מהמם. שבת שלום, אוהבים.